ערב טוב, האולפן הפתוח, ערב טוב צופי ערוץ 20, הגולשים בחדשות 04, 04 וערוץ 20. תעברו לטלוויזיה, תגיבו בפייסבוק. ערב טוב מאי גולן. ערב טוב בעז. ערב טוב ארי שמאי. רגע, אני מסדר את העניבה השנייה, ותודה שהבאת לי את מאי. הכל בסדר? הכל מצוין, גם באת עם עניבה סגולה, אני מאוד אוהב סגול. יהיו לזה השלכות עוד הערב, אני מבטיח לך. אני מחכה לפינה על הירה בוערת, כמה בקבוקי תבערה זרקו עלינו היום, מה עשו לנו. למדת את מה שרצית שיתעלמו ממנו. טוב, אז דיברת על העיירה בוערת, אז בוא נלך לעזה, שלא בוערת, אבל מבהירה אותנו. מעבר ארז נסגר, אבל לא מהסיבות הנכונות. הוא נסגר לאחר שמאות, כך בצהל הגדירו את זה, מאות מפירי סדר, השחיתו את התשתיות בצד העזתי, בעקבות זאת הוא נסגר לתיקונים. זה מחאה כנגד החמאס או נגדנו? לא, מחאה כנגדנו, כנגד מי. כל דבר להרוס לנו, כל דבר. הם לפתוח, הם רוצים הכל לפתוח. בסדר, סגרו, אתה רוצה. להעיף אותנו מכאן, אנחנו יכולים לראות את ההתפרעויות על המסך. לשבר. כאילו, מה זה יכולים לראות התפרעויות? אתה יודע, אני יכול להראות גם תמונת הארכיון מלפני 200 שנה, זה קורה כל יום, כאילו, מה חדש פה? לא, אבל הם עוד מתלוננים שסגרו להם את זה, כאילו... אז מאי, את יודעת, ציפינו ששר הביטחון, את המעבר הזה שהוא פתח, יסגור. בגלל הבלונים שנמשכים, גם היום הייתה שריפה מבלון, כרם שלום, אתמול בכרם שלום, היום בכרם שלום, וזה לא הסיבה שבגללה זה נסגר, זה נסגר רק לצורך תיקונים. עכשיו יתקנו את זה עוד פעם עבורם. תראה, מה שקורה זה המסר ששר הביטחון מעביר. לא יודעת אם מרי יסכים איתי, בטח לא יסכים איתי. המסר ששר הביטחון מעביר זה שמגיע למתפרעים פרס, צריך לתת להם איזה עוד גבורה, איזה איתור. לא צריך חס ושלום להגיד שסגרנו את המעבר בגלל שהם מתפרעים, בגלל שהם שוברים, בגלל שהם עושים. לא, צריך להגיד שאנחנו סוגרים כדי לשפץ, וכמובן ניתן למקרים הומניטריים. לא יודעת, בוא, אז אתה יודע, אני מנסה לחשוב מה עובר לליברמן בראש. אתה יודע מה? אני מעדיפה לחשוב שמישהו מנחית את הדברים האלה לליברמן, וזה לא ליברמן באמת. מצד שני, אני יודעת, מהיכרות רבת שנים עם פועלו של ליברמן, שהוא לא נותן בדרך כלל לאנשים להחליט לו מה לעשות. אז מה מרות הגישה? הרי אם היית אומר שלתת להם איזה פטור מהנישה על מה שהם עושים, מוביל לאיזשהו משהו טוב, הייתי יושבת ושותקת. אבל אתה רואה את זה פעם אחר פעם, וארי, אתה יכול לחייך, אבל אתה תסכים איתי. לא, אני אגיד לך למה אתה יכול. אני אגיד לך למה אתה תסכים איתי, כי לא משנה כמה תיתן להם, זה מסוג האנשים שתיתן להם אצבע, הם יחתכו לך את היד. לא רוצים את כל היד, יחתכו לך אותה. אני אגיד לך למה אני צוחק. נו. כי אמרת, אם ככה הייתי שותקת. אני מכיר אותך, לא הייתי שותקת בשום מקרה. מה, הכל בסדר? זה יכול להיות. וזה טוב מאוד שזה ככה. עכשיו תראה, לשלטון צבאי, אוקיי, לא נגיד כיבוש, יש גם אחריות לאזרחים שחיים תחתיו. הפתיחה של מעבר ארז, גם של פתיחה הומניטרית, בואי לא נזלזל בזה. אפשר להילחם בצד אחד ולהיות הומניטרי בצד שני, וכל גם דרך אגב, כל משבר הומניטרי שיקרה שם גם יזלוג לתוכנו. ודרך אגב, אני אמרתי את זה אלף פעם בתוכניות האלה, אני שוקל עכשיו באמת להצביע ישראל ביתנו, הם מבטיחים לי שליברמן יהיה שר הביטחון, הוא אחד משרי הביטחון. שמענו כבר את הבדיחה הזאת. ליברמן, אם אתה שומע את זה, זה אומר שאתה עושה משהו לא בסדר. ליברמן לפחות כל אחד. אחד מהפרגמטים שבשרי הביטחון שהיו, אני מעריך את הבן אדם, ליד כולכם, אני אחזור עוד פעם, שרוצים חרבו דרבו, הוא המבוגר האחראי. וזה כיף שלמדת שתי מילים. תשמע רגע, אני יודע יותר, אני יכול להגיד לך גם כמה. ידי ואחי שאני אוהב, אני אוהב אותך, זאת האמת. בן פסח כותב כאן, הם משחיתים ואנחנו נתקן על חשבון משלם המיסים. הוא כותב, הליכוד זה שמאל בושה. הליכוד זה לא שמאל, אבל... שלא ישלם מיסים. אנחנו פריירים. איך קוראים לבחור הנחמד שאמר את זה? בן פסח. לקראת ראש השנה פסח. יש לך פטור ממני ממיסים, אל תשלם מיסים. אתה יודע, אבל תכלס הוא צודק. ארי, בואו נגיד. שהם עושים, אנחנו משלמים. אז מה רצית, שנשית עליהם גם את ההוצאות של התיקון? לא, לסגור, לא לפתוח, אין מעברים. תחפשו שמישהו אחר יעזור לכם. לא, ארי, תעמוד שם במעבר, ותיתן להם פרס לכל אחד, תגיד להם כל הכבוד, אתם תחת כיבוש, טוב שהתפרעתם. קודם כל הוא צריך להצביע לליברמן. רגע, קודם כל צריך להצביע. אני אסביר לך משהו אחד על עצמי. בין אשקלון ובאר שבע, כן, עד אילת, אני לא מבקר בשום מקום. לא נוסע למעבר ארז, מצטער. אשקלון, באר שבע, אילת, לא מגיע לשם. תבין, זה הבועה התל אביבית של אלו ש... באר שבע! שאלו, אז זה עובד לך איזה בתי אתה בבאר שבע. רגע, את לא תל אביבית? אני תל אביבית, אבל אני יוצאת מהבועה, התעוררתי, הבועה התפוצצה. השבוע הייתי פעמיים בבאר שבע. בבית המשפט? לא, אין עכשיו. לא, אלא איפה הייתי? בהיכל התרבות? בטח שבבית המשפט. לא, זה מכורח עבודה. אבל זה לא פייר להגיד, ארי, לשבת, ואני מדברת איתך מהבועה שלך, לשבת אצלנו בבית קפה, לשבת בברסרי, לשתות לנו, אתה יודע, איזה אספרסו על הבוקר, ולהעביר ביקורת על מה שקורה. לא הייתי בברסרי כבר 10 שנים. יגאל מוצפי כותב, ההנהגה שלנו לא מסוגלת מלבד החזקה שוטפת. מעניין, תשמע, בוא, אנחנו קוראים את התגובות של העם,
אני לא אומר שזה מה שאני חושב, אבל התגובות של העם... אני חולה על העם. כותב לנו כאן מישהו בערבית, ערב טוב לעם הפלסטיני הנבחר. אין לך עם, מי בחר, על מה אתה מדבר? מה זאת אומרת כתב בערבית? כותב פה. אתה קורא, למה אתה לא, הוא כותב בעברית. בעברית? אבל זה שלו בערבית, השם בערבית, אני לא קורא ערבית. עוד מעט תספר לך על החמאס, מה קורה אצלכם שם. מה, את השם בערבית אני יכול לקרוא אם תביא לי. כן? הנה, בוא תקרא, אתה יכול לקרוא. תראה לי רגע, אני יכול לעבור. הנה, כן, בוודאי. לפעמים שמות אני יכול לדעת. רגע, איפה? זה מוסה, אני חושב. זה מוסה. מוסה מוחמד. סבתא שלי מוסה. זה מורין מוחמד. זה מוחמד. האם אתה מוסה? איך מורין? זה השני מוחמד, תענה. זה מוחמד, וזה שכחתי מהלימודי תיכון. ברור, אתה מזכיר לי את הזה של... השם השני, מוחמד, עזוב לו. אתה מזכיר לי את הזה, את המערכון של הגשש, איך הם אמרו השם הקבוע הזה, כמו השם? על מה מתאבים שהשם השני זה מוחמד? תקשיב, אני למדתי ערבית 4 שנים. זה הכל. בגלל זה אתה לא מבין אותם. אבל אני יודע בעיקר כאלה. אתה יודע מה צריך להדגיש פה, וזה נגיד לסיום, אם ארי, באמת עכשיו, אם ארי שם... אוהבת ליברמן. אוהבת ליברמן, ליברמן, אני יוצאת מפה בקריאה אליך, משהו לא בסדר בהתנהלות שלך, כי אני אוהבת את ארי שם. הוא היה ערוץ 9, אתה רוצה. עד העובד כותבת ליברמן מאז הוא מעולם שמאל, זה לא נכון. הוא לא שמאל, אבל יש לו התנהגות. זה לא נכון, כן. הוא פרגמטי מאוד. משהו קורה שם, אולי אנחנו לא יודעים משהו. יפה תדגה כותבת באלה ממה שקורה במעבר ארז, היא גם נתנה שם לליברמן שלא נקרא אותו כאן בשידור. תן לי עוד ראשונה, עוד ראשונה. ארי שמאי בטדי כתבו. בטדי, כן, אחלה. מי כתב את זה? החברים שלך, אבי ישראלי, אלה שאתה שולח. אחלה, אבי ישראלי. אבי היקר, כן. גם אתמול, מי שאמרה לו כפיים, בסוף הגילינו שזה חברה שלי. אני שולח אנשים. יש לו טרולים לארי. יש לי צלטים. טוב, חברים, אנחנו רוצים להתקדם. מה יש לך בתמונה פה, דרך אגב? מה זה? מה? זה הפתעה? מה זה זה? זה, לא, אתה אל תהרוס. אתה ארס אתה. כל מקום שאתה בא, אתה ארס. ארס. טוב, בואו נראה מה ראש הממשלה שלנו בנימין נתניהו אמר, ונדבר על זה. ישראל נחושה למנוע מאיראן ומקורותיה להתבסס צבאית בסוריה. אנחנו פועלים בתקיפות נגד הניסיונות הללו. וגם נגד הניסיונות לייצר נשק מדויק בכל הזירות, קרובות ורחוקות. כך אנחנו נמשיך לפעול למען ביטחון ישראל. טוב, חייבים פה לומר מילה טובה, כי מה שעושה ראש הממשלה בזירה, אנחנו מבקרים את הנושא של חמאס, אבל מה שקורה זירה איראנית, סוריה, כל המקום הזה, מה שישראל עושה תחת הנהגת ראש הממשלה בנימין נתניהו מבחינה ביטחונית, אין לזה אח ורע בעולם. בינתיים. ותוקפים. בן פורת יוסף. בן פורת יוסף. שמעת מה מוחמד אמר, אבל זה לא תופס. תראה, אפשר הרבה להלין על מה שקורה פה בארץ ישראל, על המדיניות שלנו, אפשר, אבל אין ספק שראש הממשלה, גם בזירה הבינלאומית וגם מבחינה ביטחונית, בכל מה שקורה בגבולותיה של ישראל, עושה עבודה לעילה ולעילה, וצריך לשבח אותו על זה. אני בעד ביקורת, תמיד. גם מה שקורה מבחוץ, גם מה שקורה מבפנים, ביקורת עניינית. אין ספק שמה שאנחנו רואים בתקשורת המיינסטרימית, זה להתקיף את ראש הממשלה על כלום. על כל דבר התקיפו אותו, על טוב, על רע, לא שמענו מילה, אמרנו את זה פה על כלכלה מצוינת, לא יכתבו, אבל כשפעם הדלק עלה, עשו לו שמח. ואגב, בועז, מבלי להתייחס לדבר טוב אחד שהוא עושה, הוא עושה כל כך הרבה דברים טובים, לא שומעים על זה, לא רואים את זה. הם לא הגיעו, זה מספר 10,000, עכשיו כמה הם בערך? 4,000? לא הגיעו ל-10,000. ל-10,000 זה הדברים הטובים, הם מתחילים מ-10. כן, אבל למזלנו יש עם. כמו שארי אמר, הוא אוהב את העם. עם ישראל בהחלט גם מגבה את ראש הממשלה, גם אוהב את מה שהוא עושה. ועדיין, מותר לתת ביקורת עניינית, בלי, אתה יודע. אגב, הזכרנו את רצועת עזה. אתמול כאן פרסמנו, נעסוק בזה בהמשך, אבל אתמול כאן פרסמנו את המסמכים שחשפו את התארגנות של החמאס בחברון. של חמאס בחברון. גרם לטלטלה רבתי. בחברון, יא בלגן? בחברון ובעזה, בין שני הפלגים האלה, אחד מול השני גילו, הם גילו כאן בתוכנית שמכניסים סכינים אחד לשני. בקיצור, מי מדבר על מי, מי מלכלך על מי, ו... בקיצור, יצאת סכסכן. והתחילו, כן. יצאת סכסכן, זה הכל. למה לסכסך בין אנשים? אני אגיד לך למה. ימי סליחות עכשיו וזה. אני אסביר לך למה לסכסך. א', הם לא אנשים. אבל אני אסביר לך, הם לא בני אדם, אבל אני אסביר לך למה לסכסך. כי אתם כל פעם ממציאים כאן שיש סכסוך. אין סכסוך, אין שום סכסוך, הם מחפשים פתרונות לאין סכסוך, שם יש סכסוך, אז יצרנו סכסוך. אין סכסוך ישראלי. שיחפשו פתרון. אין סכסוך ישראלי, פלסטיני, יהודי, ערבי. אין סכסוך, יש המצאה פוליטית. איזה סכסוך, מה יש לי אני ומוחמד הזה מעזה או מאיפשהו, מה יש לי? מה לנו ולהם? שום דבר, הבעיה שלהם לא טוב, לשבור את הראש, מה זה מעניין אותי? נגזרתם לחלק את אותה הארץ, זה מה שיש לך. בסדר, אבל את הסיסמה הזאת אתם אומרים כבר 100 שנה. 100 שנה אתם אומרים את הסיסמה הזאת. בניגוד, בוא אני אפתיע אותך, בועז, אוקיי? כן, כן. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אתה הרי בן אדם עממי, כמה שאתה פשיסט, אתה בן אדם עממי. ואין לי ספק שלך יש
פי חמישה, פי 50 ערבים מכל מיני שמאלנים חמוצים שאני מכיר, חברים. נכון? שאתה בקשרי עבודה איתם, ולצערים וכאלה. ולמה? תשאל למה? עכשיו, יש פה דו-קיום מופלא בינינו לבין המוחמדים. בסופו של דבר, גם פה וגם ביהודה ושומרון, ואתה אחת ההוכחות לזה. יש לך הרבה, יש לך, כמה הייתי תסתכל? שנינו יודעים להפריח בלונים, דו-קיום מופלא. יא הונגרים בארץ, יש לך הרבה הונגרים. אולי בין ההונגרים והם יש דו-קיום, לא הייתי. יש לך מכרים, חברים ערבים רבים, נו תודה. יש לי, אז מה זה קשור? הנה, ואיך הם נחמד איתם, מה זה קשור? באולפן ישבו כאן ערבים. ישבה כאן דין הטייה המוסלמית, ישב כאן, מה? עזוב. ישב אבו מאבו גוס שמשרתים בצבא. יש לי משהו נגד ההמצאה הזאת שנקראת פלסטין, דבר שלא היה קיים מאז ומעולם, ונגד סכסוך שהומצא כדי, אתה יודע, להעלית רוחות. אבל שנייה, אני רוצה להסביר לך. מה שאתה מתבלבל... מקווה שאני אבין. אלו שמעריצים, אתה תבין, אתה תבין, אתה רוצה, אתה מבין הכל. אלו שמעריצים, ויש אני רואה לא מעט תגובות מפרגנות לבועז מצד גם ערביי ישראל וגם אנשים מעזה, גם ל-0404, זה לא כי הם רוצים להיות חברים של בועז, זה כי הם מעריכים ומעריצים את פועלו, על כך שהוא קם ואומר את האמת. אני יכול לפרוס כבר. להגיד את האמת, לא, אני רואה את זה, אני רואה את זה בתגובות. עכשיו, אני רוצה להגיד משפט על החשיפה שלך אתמול. קודם כל, חשוב להגיד חשיפה חשובה של מה שקרה. ההבדל העיקרי בין מה שעשה בועז גולן אתמול פה בערוץ 20 לבין ערוץ 2 וערוץ 10 וערוץ 1 ונגיד כל שאר הערוצים המיינסטרימים, זה ששם אתה אמרת מסכסכים ארי, שם הם אוהבים לסכסך בין ישראל, בין יהודים, בין אח לרעהו, פה, בין הפלגים שלנו. אנחנו לפחות חושפים את האמת המרה של אותם קיצוניים, שקרנים, מחבלים. ובני אדם הם לא, הם מחבלים טרוריסטים, זה מה שהם. מה לעשות? קודם כל לבני אדם, אני אסביר לך משהו מבחינה פילוסופית, הם בני אדם, כי בן אדם משחר האבולוציה, משחר הבריאה, הוא רוצח, הוא אונס, הוא גונב, לא כולם, אבל זה תכונות אנושיות. אז הם בני אדם. הוא היה בשחר הבריאה, הוא יודע. כן, הוא יודע. את יכולה להגיד שהם לא מה שנקרא ביידיש הם בני אדם. כן. כן, בן אדם, מה אתה רוצה? רק שאלתי כאן מי הכותב, רגע, אני רוצה לראות את ההקלדה, שאלתי מי הכותב, כי התגובה היא כאן, ששולחים לנו בוואטסאפ, 054-929-0929, אתם מוזמנים לכתוב לנו, היא מהי התותחית? או, בערבית? לא, חשבתי. בערבית שולחים פגזים, אלו. באריתריאית. ושאלתי לשמוע, הוא לא רוצה יותר מדי להגיד, הוא רק כותב, אני איציק אח שקול, אנחנו איתך כמובן חצי מדינה כזאת, לצערנו, קשורה איכשהו בשכול. אורי בש כותב, בש, אני מניח. אתה רוצה לבדוק את זה? לא משנה, תשאר במקומך. בועז, אתה יכול להביא שמאלנים לתוכנית, זה אפילו מתבקש, רק אל תביא לצנים. בס מהבדיחות המפגרות האלה שלנו. ביקשת שאני אקרא את התגובות, אני קורא. אין לי בעיה עם זה. תקשיב, יום אחד פגשתי מישהו, שאלתי אותו מה אתה עושה, הוא אמר אני ליצן רפואי, אמרתי לו אין בעיה, אני ליצן משפטי. הכל בסדר. אני משחר הבריאה, עוד פעם נחזור על זה. רגיל עם זה שאומרים שאני ליצן. מה לעשות אני ליצן? תראה, אני יכול להיות גם כזה, אתה רוצה לראות שאני לא אהיה ליצן? בוא נתחיל. עכשיו 3 דקות אני לא לצד. לא, אז רגע, לפני 3 דקות, כי יש לנו חבר על הקו. מי זה? חבר הקו, אני חבר פתאום נתח לצד עוד פעם. ארז צדוק. אני לא יכול. ארז צדוק, לפני שנדבר. ארז צדוק שלנו, פרשננו, וחבר הפאנל שנמצא, נפגש עם חברי קונגרס, הוא נמצא כרגע בארצות הברית. בואו נראה רגע את הקטע הקצר ומיד נשוחח איתו. איזה אנרגיות. And recognized what the world knows, and that is Jerusalem is the capital of Israel. It is, and it will be for eternity. So I'm just grateful for the chance to talk about what lies ahead, and I know with all my heart God is faithful, especially to the children of Israel that are faithful to him. So I look forward to working together in the days ahead because a strong united Israel is a good healthy thing for the United States of America and for the world. ארז צדוק, לילה טוב, לחצנו לילה, מה קורה אצלכם שם בארצות הברית? אצלנו צהריים וחם בטירוף פה. חם בטירוף, טוב, אצלנו תמיד חם, גם כשקר דואגים חמים אותנו כאן עם כל מיני אייטמים. אנחנו גם בהמשך נשמיע, נתרגז יחד עם מה שקורה בצהל, עם החיילים היקרים שלנו, זה בהמשך. אבל ארז, אתה יצאת לומר דברים צודקים שם לחברי הקונגרס, וגם להציג בפניהם תוכנית. בוא תספר לנו קצת מה קורה. עם מי נפגשת? מה הסיפור?
אני נפגש פה עם מגוון חברי קונגרס, עכשיו סיימתי עם דמוקרט, שהייתה פגישה לא קלה, אבל רוב הפגישות הן עם רפובליקנים, ואני מציג להם תוכנית שאומרת גם ריבונות ישראלית על ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון בשלב ראשון, גם בנייה אסטרטגית בהתיישבות, כל זה לצד עתירת ההסתה וטיפוח התעשייה ביהודה ושומרון, כתוכנית שאמורה להוציא אותנו ממצב של ניהול הסכסוך לעבר קידום פתרון כלשהו, שהוא כמובן לא כולל מדינה נוספת בין הירדן לים. מה אומרים לך חברי הקונגרס? הם שומעים גם את התוכנית שלך ומדברים בכלל על מה שקורה כאן גם מאז העברת השגרירות האמריקאית לירושלים. כן. אני הופתעתי מאוד, כי חשבתי שאני בא עם תוכנית מאוד ימנית, אתה יודע, החלת ריבונות, בנייה אסטרטגית, מניעת מדינה פלסטינית. אני הופתעתי מאוד מהתגובות, התגובות מאוד מקבלות, מאוד אוהדות. אם פעם פתרון שתי המדינות היה הפתרון האולטימטיבי, זה שיש לגביו קונצנזוס, היום זה ממש לא ככה. אתה יודע, המשפט שאני שמעתי פה, ושמעתי והשמעתי, זה אותו משפט שאיינשטיין אומר, זו טיפשות לעשות את אותו דבר שוב ושוב ושוב, ולצפות לקבל תוצאות שונות. אז אנשים מבינים את זה כבר, אנשים מבינים שאין פרטנר, אנשים מבינים שלא תהיה מדינה פלסטין, שלא יהיה הסכם שלום. עכשיו, נוצר פה מצב שבו מדינת ישראל מחכה לממשל טראמפ שיבוא ויגיד לה מה עושים, וכולם שואלים אותי פה, תגיד, מה ישראל רוצה? מה מדינת ישראל רוצה? אתם לא אומרים מה אתם רוצים. וזה קטע שאני שומע אותו שוב בשוב, במקום שאנחנו נבוא וננצל את ממשל טראמפ הכל כך אוהד, וכולם מדברים איתי פה, המושג שחוזר שוב ושוב זה חלון הזדמנויות. והחלון הזדמנויות הזה אולי הולך להיסגר, ואנחנו במקום לנצל את זה, אנחנו יושבים ומחכים לתוכנית שלום של טראמפ, כדי שתיכשל עוד פעם, כדי שנגיד שהפלסטינים, שהערבים אשמים. זה ממש קטע שהוא לא מובן. עכשיו, יש פה עוד חודשיים בחירות בקונגרס בנובמבר, ואם הדמוקרטים ינצחו את הבחירות, ייקחו את אז אכלנו אותה בכלל. אכלנו אותה, כי קודם כל יהיה לטראמפ חיים קשים, כל השאר הקדנציה שלו, יהיו לו התנגדויות מפה ועד הודעה חדשה, הוא לא יצליח לעשות הרבה, וזה אומר שהוא כנראה גם לא ייבחר, סיכויות להיבחר שוב יקטנו במידה משמעותית. אם הרפובליקנים ינצחו בנובמבר הקרוב, אז יהיה לנו קצת מרווח נשימה, אבל כן. גם זה תלוי בחקירות. כן, זה נשמע... יש חקירות נגד טראמפ. זה נשמע, ארז, כאילו ששם רוצים יותר מאיתנו, שאנחנו נעשה כאן. תשמע, זה ממש ככה. זה ממש ככה. אתה יודע, אני מקבל פה את התחושה שמה שאנחנו נבוא ונגיד יתקבל. אני באמת הופתעתי, באמת הופתעתי. ציפיתי להתנגחויות, ציפיתי לדברים אחרים. הופתעתי, אנשים אומרים לי, תשמע, אתם תקבעו את הנרטיב העתידי שלכם. אתם רוצים ריבונות? תגידו, אנחנו רוצים ריבונות, אתם רוצים... תגידו מה אתם רוצים, אנחנו לא אומרים מה אנחנו רוצים, ואז אנחנו באים בתלונות. משהו צריך להשתנות במדיניות שלנו. עכשיו, יותר מזה, אני מרגיש שאין פה נוכחות ישראלית. אתה יודע, אם אני בא ואני אומר לאנשים פה, אתם יודעים שהרשות הפלסטינית משלמת למחבלים בערך 30 מיליון דולר בחודש, וחצי מחברי הקונגרס לא מכירים את המספר הזה, והם בהלם מזה שאלה הסכומים, כי הם שמעו שיש איזה משהו ויש איזה חוק טיילור פורס, שטיילור כן. שנרצח והרשות משלמת למשפחה שלו מזכורת, למשפחת הרוצח. אבל כשהם שומעים את ה-30 מיליון דולר כל חודש, הם בהלם. איך אנחנו לא מעבירים את המידע הזה לקונגרס? למה אני צריך לבוא ולספר להם דברים כאלה שהם לא יודעים את זה? לבד, למה כן, אין פה בהחלט, אנשים בהחלט, שבאים ועובדים? בהחלט, בהחלט הזוי. אני יושב פה עם אנשים על מפות, אני יושב פה עם אנשים על המפות של יהודה ושומרון, אני מסביר להם, אנשים שאוהדים אותנו, אתה יודע, זה קטע מצחיק כשאני בא ואומרים לי, ארז, מה אתה רוצה שנעשה, נעשה. טוב, ארז, ארז, ולחתים חברי קונגרס על התוכנית שלי, מה אתם רוצים לעשות? נעשה. טוב, ארז, אתה בשליחות חשובה שם, מספר להם וגם מציג תוכניות, בהחלט, בהחלט חשוב. תודה רבה לך על הדברים, אנחנו נמשיך כמובן לעקוב אחר מה שאתה עושה שם. צדיק בקונגרס, נקרא לזה כך, סדום אנחנו לא יכולים לומר עליהם, פרסומות ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, דיברנו קודם עם ארז צדוק בקונגרס האמריקאי, מציג להם שם תוכנית, חברי הקונגרס שואלים, מדוע אתם בישראל לא בונים, לא עושים, אנחנו מחכים,
שתראו לנו מה קורה, רמז לממשלת ישראל. אבל אנחנו רוצים מכאן... תשמע, אם אני לא רוצה להיות ליצן, כן? עכשיו, אם הייתי ליצן, אז הייתי אומר שהוא נכנס, הם חשבו שהוא הבדוד של אובמה, ארץ צדוק. אני חולה על ארץ צדוק, דרך אגב, אני מאחל לו הצלחה, אני מאחל לו הצלחה בבית היהודי. הוא איש יקר, תקשיב, הוא איש יקר, הלוואי כל הפוליטיקאים שלנו, באמת, גם אם אני מתנגד לדעותיו, היו אנשים מתונים, אינטליגנטים, ערכיים. אני רק אזכיר לך שהוא בבית היהודי, בתור כלכלן, הוא לחם, הוא לא קרא לזה שוד הגז, כמו כאלה שאתם קוראים להם אנרכיסטים, הוא לחם נגד הבייס שלו אולי, כן? נגד מתווה הגז, הוא איש ראוי ביותר, אני מאחל לו להיבחר, כמו שאני מאחל למאי להיבחר. אותו דבר, הנה, לא ליצן, אבל הוא דומה לאובמה. טוב, חברים, ראש הממשלה בנימין נתניהו, לפני שעה קלה, הודעה שנשלחה מלשכת ראש הממשלה, הנחה את משרד החוץ לסגור את שגרירות ישראל פרגוואי. ישראל רואה בחומרה, כך נכתב רבה, את ההחלטה החריגה של פרגוואי, שתעיב על היחסים בין המדינות. ההחלטה, למי שלא יודע, פרגוואי החליטה לקחת חזרת השגרירות מירושלים. לתל אביב. מה נעשה עכשיו? איך נשען בלילה? אין לנו ויזה לפרגוואי. לא ניסה לפרגוואי שנה בועז? לא, דרך אגב, אני רוצה להגיד לך משהו. בסדר, פרגוואי החליטו להעביר, היה פה סיסו ושמחו, כל מיני שמאלנים להגו, אמרו מדינת התרמה, עכשיו הם ילגו עוד פעם, אבל התגובה של בנימין נתניהו, להחזיר את השגריר משם, אני חושב שהיא תגובה לא מידתית. למה? במונחים של כבוד, העברתם, החזרתם, לקרוא לשגריר, אנחנו לא צריכים להעלם מזה. וזה כן כבוד שהם מחזירים, באמת, שהם מעבירים ומחזירים. אפשר להגיד שהם טעו, אבל אנחנו צריכים, זה כמו בדייט, אסור לשחק אותה נעלבים, את מבינה? פעולה ראויה ביותר של ראש הממשלה, להחזיר את השגריר, אין לנו שום צורך בשגריר, שלא מאמין שירושלים היא בירתנו הנצחית של מדינת ישראל, אין לי צורך בהם, לא צריכה לתת להם הוד וכבוד, את החנייה שיש להם אני לא רוצה לתת להם. אז תחזירי גם מאנגליה, ותחזירי מגרמניה, ותחזירי גם מבלגיה, ומכל המדינות שאין להם שגרירות בירושלים. אני אומר, יש הבדל בין מדינה, ארי, שלא בחרה לעשות את זה, לבין מדינה שעושה את זה, ואז מחזירה, יש בזה מסר, ואני מברכת את ראש הממשלה. מאחר וזה משעמם אותי האייטם הזה, בוא נתקדם. רגע, במשפט אחרון, מדינת ישראל מתנהגת כמו רווקה שביטלו לה את הנישואים שבועיים קודם. לא צריך להתנהג ככה. כמו רווקה שרוצה להתחתן עם מישהו שראוי לה. משפט על ארץ צדוק, אפשר? מאחל לך, בעזרת השם. זריז, קצר, כן. זריז, להגיד, קודם כל יוזמה מבורכת, אבל חשוב להגיד שמה שמפריע לי זה פעילים חברתיים שקמים ועושים משהו במקום ההסברה שמדינת ישראל צריכה לעשות. כי כל הדברים שהוא סיפר ברעיון איתך, זה דברים שצריך להיות משרד הסברה ראוי שיצא מממשלת ישראל ויספר את הדברים האלה, זה לא משרד שיווק, כי הסברה זה להסביר מה אתה עושה, למה אתה עושה. כן, יחץ, צריך יחץ. טוב, אנחנו רוצים לעבור לאייטם הבא. תוך פחות מ-24 שעות, שתי שריפות בכרם שלום, בלונים, וגם ערבים שמציתים שריפה. שריפה ביער גבעות שבגוש הציון, זה חוזר על עצמו כל הזמן. זה עוד כותרת שאתם לא תשמעו עליה בשום מקום, על טרור ההצתות. בואו נשמע קודם את שלמה נאמן, ראש המועצה האזורית גוש הציון. אנחנו שוב עדים להצתה זדונית של המחבלים את היער, היער שהוא כל כך חשוב לגוש עציון, שהוא הראייה ירוקה, לא רק של גוש עציון, אלא של כל אזור עמק הילה, יער יפה יפה, שהמחבלים הציתו אותו היום. אנחנו מצפים שלא רק כוחות הכיבוי ילחמו באש, אלא גם כוחות צהל ילחמו במציתים וילחמו במחבלים. כמו שאנחנו לא נסבול וכמו שהמדינה לא סובלת הצתות בעוטף עז, אנחנו גם לא נסבול את ההצתות כאן בגוש עציון, בלב המדינה. חייבים להפסיק את זה אחת ולתמיד. חייבים להפסיק אחת ולתמיד, זה לא קורה, זה לא יקרה. ההצתות בגזרה הזאת, בכלל, לא רק שם, הצתות שנמשכות הימין והשמאל, בעיקר את השמאל, זה לא מעניין, כך זה נראה. זה צריך, חשוב להסביר למה. תראה, קודם כל השמאל הוא לא פקטור בעניין הזה, מבחינתו זה לחימה רלוונטית כנגד הכיבוש האלים אתה יודע, והמסיבי הזה. אבל יש בעיה במדיניות של מדינת ישראל, והמדיניות היא זה שהם לא מתייחסים למציתים האלה כאל טרוריסטים. עכשיו, כמובן שאנחנו לא יכולים להשוות חיי אדם שחס ושלום נלקחים לעומת הצתות. אז זה שורש הבעיה, מכיוון שזה טרור לכל דבר. כשהם שורפים לנו את המדינה, שהם שורפים לנו את החקלאות, שהם שורפים לנו את האדמות, אני לא רואה בזה שוני מחיי אדם. הנה, אולי זה משפט קשה שאני אומרת עכשיו, וברגע שיבינו שמדובר בטרוריסטים, שצריך לא להכין את הקבעיות שיעמדו ויחכו, רגע, בוא נראה איפה העפיפון התברה יובער ונחבא את המים. לא, תכינו למצוא את המציתים האלה, תלחמו בהם ביד יותר קשה. הציתו, אני רוצה שיציתו גם בצד השני. הבעירו, אני רוצה שיבעירו גם בצד השני. יש לזה מחיר. כרגע אין מחיר, והעולם רואה בזה משהו. כן, נגידו שאת גזענית, שאת
גזעני, נכון. אומרים את זה גם ככה. העולם, רק משפט בועז, רואה בזה, העולם השמאלני, כן, הנאור, רואה בזה מאבק נורא רומנטי, הם זורקים עפיפונים, הם שורפים. לא, זה טרור לכל דבר, ועד שלא התנהגו לזה ככה. פה אנחנו מדברים על הצטה פרופר, לא קשורה מעזה בכלל, באים לגוש הציון, נכנסים ליער. המטוס הזה שמחבא, צריך להציט להם אדמות חד משמעית בחזרה. עכשיו בוא נגיד לך משהו כזה, מזרח תיכון קיץ, נשרפים יערות. עכשיו, כמו שאני אומר לך, שגם במה שאתם קוראים טרור הצטות לפני שנתיים, אני אומר לך, לא הוגש שום כתב אישום, כמו שאתה לא שמחת, כמו שאתה, שנייה, רגע. די, אתה יודע מה, אני אשמח, תנסו להשיג את השר גלעד ארדן, שיספר קצת לארי שמאי. אין בעיה, תבקשו מארדן שיעלה לקו, שאנחנו מבקשים שיעלה כאן לקו, לספר לארי שמאי גם על כתבי אישום וגם על הצתות. וגם זה שלא מצאו, זה לא אומר שזה לא הצתות. שנייה רגע, אני יכול להשלים משפט, ככה. ואתם אז אמרתם, כן, שבשטחי הגדה לא נשרפו יערות. עכשיו זה נכון, למה? כי בשטחי הגדה אין יערות, אין כמעט יערות. בלבנון, סוריה, כל מקום שהוא ירוק כמו שלנו, היו שריפות באותו קיץ. אנחנו באנו פה לשממה, הפרחנו את השממה, עשינו מהמזרח התיכון שוויץ, ובגלל זה נשרפים יערות בקיץ תמיד. אני אומר לך, כמו שאתה לא האמנת לדוח מחבי האש לפני שבוע על טרור הבלונים, ככה אני לא מאמין לדוח מחבי האש מאז. אני אומר שנכון שקשה לתפוס אותם, אבל עדיין כמעט ולא הוגשו כתבי אישום. אם נתפסו ערבים עם פחי נפט, אז אתה יודע מי הם היו? הם קראו ממכם שערבים שורפים, אז הם הלכו להציט. זה הכל. אני בניגוד אליך הייתי בשטח, ואני מזכיר לך את נווה צוף, בקבוק התבערה ששרף להם את הבתים, עד היום הם לא חזרו לבתים. משפט לסיכום, לו הערבים היו יכולים בקלות כזאת גדולה להצית אחוז כזה ניכר מיערות ישראל בשבועיים, כמו שהם עשו אז, שאתם טוענים שהם עשו אז, הם היו עושים את זה כל שנה. זה לא נורמלי מה שאתה אומר. מה זה לא מתאים לך להתאמן ככה? אריה, אני חייבת, אמן, אמן. ממש לא מתאים לך ראש קטן. יש לך יער ליד הבית? קודם כל, אם הם היו יכולים להציט, הם היו מציטים יותר, אבל איך אפשר להתאמם? איך אפשר לעשות ראש כזה קטן ולא לחשוב שהם שורפים? זה נשרף ככה מעצמו, נכון? ככה פתאום, אתה הם טרור ההצתות, אני יכול להראות לך, יש אתר שמראה שריפות ביערות בכל מקום, היו משתוללו עשרות שריפות בלבנון ובסוריה, עשרות שריפות, כמו אצלנו, מי שרף שם הערבים? אז רגע, ארי שמאי, ביקשת מספר, אני נותן לך מספר, השר גלעד ארדן משיב לפנייתי, ותודה שאתה עונה לנו כאן בשידור, פעם אחרונה שהוא בדק, שזה כבר היה מזמן, 8 כתבי אישום על טרור ההצתות, כולם נגד כולם מה שהשר ארדן מגדיר פלסטינים, תושבי רשות וגם ערבי ישראלי אחד, ומאז יש עוד וגם חלק עוד לא, כאילו לא ידעו להגיד מה זה, אבל גם באלה שלא פה הנחו, כותב לנו השר, היו סימני הצתה. עכשיו, זה לא סבתא שלי באה להציט, זה ערבים שגרים שם הציטו, ואני בניגוד אליך הייתי בשטח, ראיתי גם בחיפה אגב, ליד אחד העצים, את החומרים שם מוכנים. אני מעריך מאוד את השר ארדן, אני מכיר אותו עוד שהוא היה רווק. ואלה נתוני, אגב, כותבים לי עכשיו גם מקאבה, אלה נתוני חוקרי הדלקות של קאבה, של קאבה, והסמך זה הגישו כתבי אישום, כך כותבים לי בקאבהות. אני מכיר את השר ארדן עוד מתקופה שהוא היה סטודנט צעיר, בסדר, זה לא מה שאתה מכיר את העובדות. אני חושב שהוא אדם ראוי, אני חושב שהוא השר שיודע להתלבש הכי יפה בממשלה. אבל אם זה אותו שר ארדן שאז חצי שעה אחרי הפרשה באלקידן כבר אמר, וזה יחד עם משה, ועד היום אתה יודע שזה אולי נכון. עד היום יכול להיות שהוא עשה את זה בכוונה, זה שלקחתם את הראיות וסילפתם אותם ועיוותתם אותם, נכון? כי פתאום הוא נתן גז ורצה לדרוס שוטרים סתם ככה כי בא לו. אתה יודע מה? זה דומה לטרוריסט היום שלא הורסים את הבית שלו כי אומרים שהוא חולה נפש. באמת, ארי. אז עכשיו כל המחבלים הם חולה נפש. איריס חסון כותבת לך. תקראי מה מחש והשב"כ כתבו על פרשת אלקידן. כן, אגב, מוסיפים לנו בכבאות ברשמי. אותו מזג אוויר היה ברשות ובירדן, ושם בכלל היו שרפות באותם ימים. כן, שם יערות, ולנו בסוריה היו. כי ברשות ובירדן אין יערות, נקודה. אין יערות. את מבינה? בנווה צוף, בבתים יש יערות. שנייה, דקה. היה להם יער בתוך הבית. חבר, אתה יכול, דיברתם הרבה. תן לי רגע לדבר שני משפטים. כן, שלושה. כל הזמן אומרים, הפרחנו את השממה, נכון? באמת הפרחנו את השממה. יש שממה, ירדן היא מדבר. פ
פה גם האזור הזה היה מדבר. הרשות היא מדבר. למה אתה לא הולך להגן על האלה מהרשות? הפרחנו את השממה בלבנון ובסוריה. שם יש יערות, היו באותו קיץ מספר שריפות לא פחות מאשר מאיתנו. זה הכל, בירדן אין יערות, מה לעשות? נכון, אז אתה יודע מה, ארי? אנחנו גם, אולי עכשיו גם בלוני התעבירה זה גם אנחנו, זה מהקיץ. אולי בכלל גם מה שעכשיו דיבר מגוש עציון, זה גם... נמצא איתנו על הקו, נמצא איתנו על הקו, שלמה נאמן, ראש מועצת גוש עציון. אחלה שלמה. ערב טוב לך, שלמה. יש להתראיין, לא? ערב טוב לכם. אז זה ערב טוב כאן אצלנו באולפן בתל אביב, אתה יודע, כאן לא הציתו עדיין, אצלכם זה קורה כל שני וחמישי, ואנחנו כאן בלהט הוויכוח, גם כאן באולפן חם, אבל אצלכם זה כתוצאה מטרור הצתות. דומה שאף אחד לא עושה שום דבר. ואני אומר לכם, גם אם עושים משהו וגם אם כוחות צהל בוודאי עושים מערבים ועושים את כל מה שתלוי בהם, אני אומר לכם, זה לא מספיק. אנישה, צריך להפעיל אנישה כבדה. טרור הוא טרור, הדלקת אש, הצתת אש היא טרור, צריך להילחם בזה, צריך להכניס אותם לשנים ארוכות בכלא, צריך לטפל בהם, וזה מה שלא נעשה. בסופו של דבר, גם אם צהל עוצר חוליה מציתה, אז הם יוצאים אחרי כמה חודשים ולפעמים יוצאים אחרי כמה ימים. וזה לא הרתעה, ולכן זה חוזר על עצמו. זה חוזר על עצמו, ואני גם ראיתי בכמה מקרים צילומים של צהל. לצהל עצמו יש מצלמות אבטחה בכל מיני מקומות, וראינו גם את ההצתות, ראינו אותם מגיעים בקבוקי תבערה, כל מיני מקרים. אף אחד לא נעצר, לא עושים שום דבר. אנחנו יודעים בוודאות שאם זה היה איזה יהודי או חשד ליהודי, כבר פלוגה שלמה הייתה נכנסת לתוך המקום ועם המחלקה לפשיעה לאומנית. זה לא קורה במקרים שלנו. והעיקר שאם זה היה קורה במגזר היהודי, אז אותו יהודי שהיה נתפס, כל הסביבה שלו, כל השכנים שלו, כל המורים של הילדים שלו בבית ספר, כולם היו עוסקים בשאלה איך הגענו למצב הזה שאחד משלנו מציד, שאחד משלנו מנסה לפגוע, ואצלם זה תעודת כבוד, זה אפילו פרנסה. הרי מי שמציד אצלם הוא גיבור, ואם הוא נעצר ונכנס לכלא, מתחיל לקבל משכורת. ואנחנו מממנים את זה גם בתור הרשות, וכאן מתחילה הבעיה. איך משנים את הדבר הזה? אנחנו מנהלים פה שיח, אנחנו מנהלים פה חיים משותפים עם חבורה, שזה כבוד אצלה להציט עצים, להציט יערות, להציט חקלאות. כן, ממש כך. אני רוצה ברשותך, תישאר איתנו, כי אנחנו רוצים לדבר גם על הנושא של הרשות הערבית עם האיחוד האירופי, שפלשו לאדמות מדינה אצלך שם בגוש הציון. תנועת רגבים עתרה לבגץ נגד שר החוץ, ראש הממשלה נתניהו, כנגד חוסר המעס הדיפלומטי מול האיחוד האירופי. בוא נראה רגע את אישי חמו, רכז השטח של תנועת רגבים בנושא הזה. טוב, אז הסיפור כאן בנווה דניאל הוא סיפור של חוצפה יוצא דופן של האיחוד האירופי והרשות הפלסטינית. אנחנו בעצם עדים פה לפיתוח חקלאי מכוון על אדמות מדינה במטרה להשתלט על אותם אדמות ולקבוע עובדות בשטח. מדינת ישראל צריכה לאכוף את החוק בצורה אפקטיבית וגם לפעול במישור הדיפלומטי ולהעביר לאיחוד האירופי שההתערבות שלו בתוך מה שקורה כאן ביהודה ושומרון היא לא מקובלת בעליל, במיוחד לא שהיא כרוכה בהפרה של חוק מדינת ישראל. טוב, ראינו שלמה את מה שאומר ישי חמו מתנועת רגבים. תנועת רגבים בכלל עושה עבודה אדירה, רק שלצערנו לא כל מה שהיא מצליחה לעשות עובר גם את בית המשפט. פלישה באזור שלכם, בכלל נווה דניאל, אגב, מי שמכיר את אזור הגוש ונווה דניאל, אולי פעם צריך להזמין אותך לכאן רק כשנדבר על המקום הנפלא הזה, אבל אנחנו רואים את הסיפור, באמת סיפור מרתיח ומרגיז. נכון, הרבה יותר מזה, זה לא סיפור, תקשיבו, זו מלחמה. החבורה הזאת הכריזה עלינו מלחמה, היא נקראת רשות, תקשיבו, יש להם שר לענייני השתלטות על קרקעות, יש להם תקציב ענק להשתלטות על קרקעות, הם מסרטטים מפות, הם שולחים מודדים, הם פונים לקרקעות שעליהם ניתן להכריז אדמות מדינה, דהיינו קרקע, הם פשוט גוזלים קרקע, הם גזלני קרקע, הם חורשים אותה, הם נוטים עצים, ועיקר הבעיה, ובאמת אני רוצה להדגיש, עיקר הבעיה זה כי אין כאן חוק שמסדיר את העניין של קרקעות. בסופו של דבר פועלים פה חמישה חוקים, גם חוק טורקי, גם ירדני, גם בריטי, גם ישראלי וגם בינלאומי, ולכן על כל עץ שאזרח מוגן במרכאות, כן, שזה אזרח ערבי שחי פה, על כל עץ זה פתאום הקרקע נהיית שלו, וכשאנחנו מסתובבים במקומות האלה ורוצים להכריז על האדמה אדמת מדינה, אם יש כאן איזשהו עץ שנטוע מלפני 3 שנים על ידי ערבי, פתאום האדמה הזאת פרטית שלו, וזאת המציאות.
ולכן המעמד שלהם הוא מאמץ מרוכז, כי המאמץ הזה משנה את מעמד הקרקע ברשומות, ולכן זה לא סתם שהם נוטים איזשהו עץ, ואנחנו יכולים להגיד בעוד שנתיים או שלוש שנרצינו, אז מה, עצים זה יפה, אנחנו נרצה לבנות שמשהו, לעשות משהו, מקסימום יש חקלאות, אנחנו נטפל בזה. לא נוכל לטפל בזה. האדמות האלה הן אדמות לאום, הן אדמות עם ישראל, מאז ומעולם, והאנשים האלה והרשות הפלסטינית והקרנות האירופיים וממשלות אירופ שמשקיעות בזה, כן. הם משקיעים בכך כדי לגזול את האדמות האלה מעם ישראל. זאת המשימה שצריכה להיות לממשלת ישראל ולצבא הגנה לישראל, למנוע גזל קרקעות מסיבי ממדינת ישראל ומעם ישראל. אני יכול לתת לך איזה עצה חברית מעניינת? תשמע, ראינו כן. היום את מחאת גמלאי המשטרה. הם הפגינו ליד הבית של כחלון, עשו רעש, פנו לתקשורת פה ושם, פרסמנו, לא קרה כלום. מה הם עשו? היום התחילו לעשות בלגן. היום הם עשו בלגן, הגיעו למשרד ראש הממשלה, חסמו את השיירה, חסמו כבישים, והופ, פתאום ראש הממשלה הנחה 45 ימים למצוא פתרון לסיפור הזה. אולי הגיע הזמן שתיקח את התושבים, אני מבטיח לך שאנחנו כאן בערוץ 20, גם חדשות 04-04, נעזור לכם, תלכו תעשו בלגן, ואולי תחילו לטפל בזה. אתה לפני בחירות, כדאי להגיד בלגן, זה טוב. כן, אנחנו אוהבים עצות, אני מברית המועצות, אני אוהב עצות, אבל תדע לך, התושבים פה גם ככה מאוד מאוד חמים על הסיפור הזה ולא ישתקו. אנחנו באמת נצא לרחובות, ואני אומר לכם, זה לא כי אנחנו אוהבים בלגן, אלא כי זה אמצעי היחיד שהוא מביא את הצבא והוא מביא את בסוף את הג'יפ הצהלי שמסלק את הפולש מהשטח. כי אין שום כוח ואין שום כוח הרתעה לכמויות האלה של מה שנקרא חקלאים, כן, במרכאות גדולות, הפלאחים המסכנים שבאים משקיעים במיליון שקל בכל חצי דונם פה כדי לתת איזה מטע זיתים שבאדמות שהן בכלל לא אדמות, שזה סלע, כן, שצריך כן. לחצוב בו ואחר כך לשפוך לבנות טרסות ולשפוך עליו אדמת גן כדי לתת בו עצים, כן, ההשקעה הזאת תחזיר את עצמה בעוד 200 שנה. והתושבים כן. מאוד חמים, והתושבים בסוף יצאו לרחוב. התושבים בסוף יצאו וילחמו על העניין הזה. לא צריך בסוף, אפשר מחר. שלמה נאמן, ראש מועצת גוש עציון, נאמנים למדינה שלנו, לארצנו, לשטח. אנחנו גם נמשיך לעקוב ונהיה נאמנים כמוכם כדי לשמור על ארצנו. זה מה שחשוב. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לכם על העבודה שאתם עושים ועל הנושא שאתם מעלים. תודה רבה. ארי, זה פשוט היום ונורא, זה סיפור מזעזע. איך יכול להיות שהתושבים הפלסטינאים, כן, אחרי שלפני רגע אמרנו הם שורפים יערות, משתמשים באדמות שלהם במימון האיחוד האירופי, אז מה לאיזום חקלאי? מה קרה פה לזה? למה לא יאמן? למה לא יאמן? אני הכי רציני בעולם. אם יש גזל אדמות בשטחי יהודה ושומרון, זה אנחנו גוזלים להם, לא הם גוזלים לנו. מה, זה לא אדמות שלהם בינתיים? רגע, מה קורה בחברון? בוא נשאל אותך. מה קורה בחברון? מה? בשלב זה, לפי גם בשביל לא בשלב זה, לפי תפיסתך, של מי חברון? לפי תפיסתך, חברון היא עיר ערבית, לתפיסתי. מערת המכפלה, למי שייכת? לעיר ערבית, באופן עקרוני חברון היא עיר ערבית. הבנתי, זאת אומרת, אתה עובד לפי שנים. אם אתה רוצה לשמוע לי, ואני יודע שהיית מרבה. גם עכו, גם עכו, וגם חיפה, וגם אוניברסיטת צ'ך מוניס, סליחה, אוניברסיטת תל אביב, גם יפו, כל המקומות האלה. מסכים איתך. מאיפה אתה במקור, ארי? מאוסטריה וגרמניה. בבקשה, לחזור לאוסטריה וגרמניה, אתה וכל... מאיפה את במקור עכשיו? אני אמא שלי מעיראק, כשאני אחזור לעיראק? למה לא? זה רעיון מצוין. עכשיו תראי, אני יש לי אזרחות גרמנית. אבל אתה יודע מה, אתה יודע מה? במקום היחיד שאני יכול לחיות פה, זה מדינת ישראל. מה שאתה אומר לא יוגי, לפי ההיגיון... אתה יודע, אתה יודע מי לא מסכים איתך? מי? בגץ, שנייה, תראה עוד מעט איך בגץ לא מסכים איתך. מזל חגי כותבת בועז, אסור לוותר, לצאת להפגנה כדי לשמור על אדמות מדינה. אנחנו בעד, לא, אני תמיד אמרתי שהפגנות לא עוזרות, מסתבר בזמן האחרון, רק שנבלים מההפגנות. תלוי איך עושים אותם. גם בעניין המסתננים צריך לעשות ההפגנות אחרת, כנראה להסתגיע קצת אחרת. אני רק משפט, אני חייבת משפט על זה. בלי להתייחס לדברים של ארי, כי אני אתלוש שערות. של מי? תלשי את השערות של בועז. לא. תלשו לי כבר אותה. אני חייבת להגיד, בהקשר למה שאמר פה יושב ראש גוש עציון. כן, ראש המועצה. ראש המועצה. מה שקורה פה זה הפקרות. עכשיו, היית חושב שיש אינטרס אמיתי למדינת ישראל לעזור לאנשים האלה, להגן עליהם, שכן הם הקו האנושי החי שמגן על כל מדינת ישראל. משום מה מרשים לעצמה, מרשה לעצמה מדינת ישראל והרשויות השונות להפקיר את האנשים הצדיקים האלה שעושים באמת עבודת קודש בעצם העובדה שהם חיים שם. הייתי מציעה להם, מוסיפה עצה על העצה שלך, אפילו לא צריך לצאת בהמונים. עכשיו זה זמן בחירות. לצאת, לעמוד מול כל בית שצריך היום של שר
של ראש הממשלה, ופשוט להראות שהם לא ימשיכו להיות שם, הם לא ימשיכו להיות הקו והמגן האנושי של מדינת ישראל, תאמין לי שזה ישנה דברים. כי לכולם נוח לחשוב שהם ימשיכו להישאר אמרתי שם. אמרתי בקצרה. בקצרה. במשפט אני אגיד מה. בקצרה פרסומות אחר כך. האולפן הפתוח, חזרנו, שמאל לא מסכים עם שמאל, בגץ לא מסכים עם ארי שמאי, חולק עליו, סוף סוף בגץ קצת חוזר לעצמו, ומחליט שהמדינה תפנה את חן אל אחמר, כן ארי, השטח שלנו, אומרים להם, הביתה, סוף סוף. אחת הביקורות שלי על בגץ, שנייה, תן לי, הרשות הערבית, האיחוד האירופי, אמרנו שהשתלטו בגוש הציון, אז גם שם השתלטו, ובגץ בעצם דחה את עתירות הסרק נגד פינוי המאחז חן אל אחמר ליד מלא דומים. זה היה ברור. בתנועת רגבים, התנועה הנפלאה שהובילה את המהלך המשפטים מברכים לשים סוף לפעילות הבלתי חוקית של הרשות, האיחוד האירופי, אבל מי שנאבק שם המון זה גם פורום עוטף ירושלים, גיל בחר מצטרף אלינו. ערב טוב לך. ערב טוב. שמעת את השטויות של ארי, לא, אין מה לחזור וזה, נדבר על ה... אני רואה ערוץ 20, שומע אותו הרבה. תקרא את התגובות אחר כך, לא מה אנחנו, מה גובים לך? כן, אז רגע לפני שנשמע גם את גיל כאן בנושא הזה. תקרא את התגובה הכי. מיד, בואו נצפה בכתבה של טל מאיר מחדשות 20 מוקדם יותר הערב. אחרי עשור של מאבקים, בגץ דחה את העתירות של תושבי חן אל אחמר וקבע כי המאחז הלא חוקי הבדואי הממוקם על אדמות היישוב כפר אדומים יפונה לאלתר. יש חוק במדינת ישראל. אני שמח ששופטי בגץ אישרו את מה שכבר ברור לכולם, לא נאפשר התנחלות פלסטינית וניסיון להפוך את שטחי C לשטחים שלאט לאט הם קובעים בהם עובדות בשטח. העתירות שלפנינו הן הסיבוב החמישי בסאגה, כתבו השופטים, עם כל הצער שבעצם הפינוי לא ניתן לעקוף את פסק הדין, שהוא פסק דין חלוט שניתן רק לאחרונה. בניגוד למה שהצד השני מנסה להראות כאיזשהו מאבק של מדינת ישראל החזקה או כפר אדומים החזק אל מול אנשים מסכנים שולחים יחפים באוהל, מדובר פה על סמל של הרשות הפלסטינית שמשקיעה שם המון, גם מחשבה, גם אסטרטגיה וגם המון המון כסף, כמובן בסיוע של גורמים אירופאים, וברגע שפה זה מצליח, אפשר גם לממש את אותו פסק הדין על פני המון מקומות אחרים. גיל בחר, פורום עוטף ירושלים, אנחנו רואים איזה, פתאום איזה בשורה. האמת, אני לא האמנתי. אמרתי עוד פעם מדחה, ועוד פעם מדחה, אנחנו רגילים לזה. אני חושב שעצם זה שאנחנו לא האמנו, מראה לאיזה ביזוי הגיע בגץ, מכיוון שהפסק דין הזה ברמה המשפטית הוא מאוד פשוט. זה שהוא נמשך 10 שנים. זה היה צריך להיגמר באותו יום, בפעם הראשונה שנה. זה היה צריך להיגמר לפני 6 שנים. הפתרון שהמדינה הציעה היה מוכן כבר לפני 3 או 4 שנים. ותראה, הערב אנחנו כן מברכים את שופטי בגץ ואת בגץ על מה שנקרא, הפסק דין החלוט הפך להיות חלוט. כן. יחד עם זאת. בוא נגיד, לא הייתה להם ברירה. לא הייתה להם ברירה, והם הצילו את עצמם מסוג של ביזיון. מצד שני, 10 שנים, אפשר להתעלם מזה, ועם כל פינוי, מקבצון בדואי, עכשיו יימשך 10 שנים, זה לא מהווה תקדים חיובי. איפה יש עוד? מה זאת אומרת? כל שטחי C. כל שטחי C, תראה, רגבים מספקים המון נתונים על ה... C זה שלנו, כן, כדי להבין. כל שטחי C, ואגב, זה גם נעשה בצורה אסטרטגית ומודעת. נקלתי על התגובה שלו. יש להם מפה מאוד יפה גם אצלנו, שמסבירה את זה, משתלטים על שטחים אסטרטגיים, בונים מדינה פלסטינית. אני חושב שאגב, זה המסר העיקרי, וראיתי שגם דיברתם על זה לפני שנכנסתי פה לאולפן. האיחוד האירופי והרשות הפלסטינית בונים מדינה, בזמן שהפלסטינים, שמעתי גם אותך ארי, לא עשו שום דבר שמצדיק לתת להם מדינה. כלומר, אם אנחנו רוצים להתאבד, בסדר, אפשר. אבל הם לא עושים שום דבר, לא ברמת החינוך, לא ברמת העידוד הטרור ותשלום למחבלים. ולכן אתה באמת צריך להיות בת יענה, לטמון את הראש בחול, בשביל להתעלם ממה שהמציאות תוביל לילדים שלנו, אנחנו נצטרך להתמודד עם זה. נכון. אבל בנושא הבדואים ספציפית, הבדואים הם לא פלסטינאים רגילים, כלומר, כן. גם הם תחויים על ידי החברה הערבית, יש שם מסורת של שנאה הדדית, ואני חושב שמדינת ישראל צריכה, במקרה חן אל אחמר, א', לנצל את זה כהזדמנות הסברתית, כיוון שהושקעו המון כספים לפצות אותם, אפשר להראות את זה לעולם. שזה בכלל הזוי, זה גם סיפור הזוי. נכון. גוזלים ממך, גונבים ממך ואתה מפצה אותך. נכון, אבל ארץ ישראל... זה כמו עם הגדר היום, כמו במעבר ארז. מתקנים. הורסים, אנחנו מתקנים. אבל ארץ ישראל נקנית באיסורים. כמה שאנחנו טיפשים. בואו נהפוך את האיסורים לכסף, בינתיים בסדר, ניחא. אבל כמות המקבצים וכמות הבדואים שנמצאת בשטח, ושוב, הבדואים עצמם, זה לא התיישבויות רגילות, זה לא אזור עירוני. צורת ההתיישבות שלהם היא שונה.
היא מאוד פשוטה, ניתן לפנות אותם בקלות, מצד שני משתלטים מאוד בקלות על אדמות. ולכן אני חושב שממשלת ישראל חייבת לבצע פה תוכנית אסטרטגית, בעיקר באגב בשטחים אסטרטגיים למדינה, כמו האזור שאנחנו מדברים עליו בעוטף ירושלים, ולהתחיל בקיבוע רב שלבי של כל המקבצים, לאט לאט, אגב, זה טוב לבדואים, הרי בגץ פה בסופו של דבר פגע בבדואים, 10 שנים שהם נמצאים באוויר, כשהרשות הפלסטינית היא הגורם שמתערב, לא עשה להם טוב. הרשות ואני הייתי איתכם בסיור בגזרה הזאת, וראיתי מקרוב, אתה רואה שם מבנים עם הסמל של האיחוד האירופי, לא דווקא לנו חשבון. זה דבר גלוי. הם שמים את הכסף, הם בונים לנו בשטח שלנו. ואומרים לנו גם שזה... כן, ושמים את המבנה, ואנחנו גם לא מפנים. זה בכלל הזיה. חייבים להגיד פה מילה טובה על עמותת רגבים, שעושה עבודה פשוט מדהימה. נלחמת. מעלה את זה למודעות הציבורית, ואתה פשוט רואה, אתה מחבר את כל הנקודות האלה יחד, ואתה רואה מה קורה מאחורי השטח. ומתחת לפני השטח, והכמות הכסף שמושקעת בו, שגם בזה רגבים מטפלת, היא פשוט אסטרונומית, מאות מיליוני יורו בשנה. ויש פה פגיעה ממשית בריבונות הישראלית, ואת הגדרה הזאת שמבשלים, אנחנו וילדינו נאכל אותה. מכיוון ששוב, אף אחד פה לא מדבר על טרנספר ומעבר. יש פה פיצויים, יש פה מעבר, הסדרה של אוכלוסייה שחיה כאילו אנחנו נמצאים 200 שנה אחורה. והמדינה חייבת לסדר את זה. נפתלי מולה כותב, בגץ דוחה עתירה אחת בכדי לקבל חמצן לבטל הרי עתירות של יהודים. אז אתה יודע, אתה מכיר לא מעט את מה שקורה בבתי המשפט, וכשאני קורא כאן את התגובות של הצופים שלנו, של הגולשים שלנו, עינוי דין, ניווד דין, שי ססי בוארון כותב, ועד המזכירה מים סוסיה, והתגובות כולן, הרבה תגובות על בגץ, שבוא, אל תתלהבו, לא ניכנס לאופוריה. וכמו שאמרת, מה שהחלו אותו, באמת, זה מה יש, אז בגץ כבר הבין שאין לו לאיפה ללכת. בגץ, בניגוד לתדמית השמאלנית שלו, שיש לו כזאת בתחומי מדינת ישראל וכמה תחומים. לא תדמית, אלא מציאות, כן. הכשיר, ואני לא מחסידי בגץ, אני נגד ההפיכה השיפוטית. אני חושב שהם חצופים, שהם חושבים שיש להם זכות לפסול חוק יסוד. כל הבייניש, מה שבייניש אמרה היום זה שעוריה. זה חצי מרד. אבל בגץ, אותו בגץ, כן, הכשיר 90% מהמעשים של השלטון הצבאי בשטחי יהודה ושומרון. תפסיקו עם המעשייה הזאת שהבגץ הוא מגן של פלסטינאים. תודה, באמת תודה שבגץ נותן לנבחרי הציבור לעשות את מה שאנחנו, את מה שהם נבחרו לעשות. אין בעיה, אל תציירו אותו. פעם ב-30 שנה הם נותנים איזה פסק דין חלוט, אנחנו צריכים להשתחוות. אבל אני רוצה לאתגר אותך. לא לאתגר. יש כאן תגובה ששלחו בוואטסאפ שמתייחסת לארי שמה, בינתיים ארי תשתה מים. תקריא, מה? תקריא לו את התגובה הזו. משהו על המראה אולי. שארי השמאלן יספר לנו את ההיסטוריה של המדינה והעם הפלסטיני בארץ ישראל. הוא כל הזמן מדבר על כיבוש. כיבוש ממי? לא. תקשיב, תקשיב קודם. מלחמת ששת הימים הייתה מלחמת שחרור של אדמה שנכבשה על ידי הירדנים. מהיכן צצו, והוא אומר הפלסטינאים, כי הוא לא יכול להגיד. מה שמו? אני רוצה להתייחס, אין שם. מה זה משנה, אין שם, אתה מסתדר רק עם מוחמד. אני מסכים עם העובדה שהתנועה... ישוע מלר, הכותב הוא ישוע מלר, תודה ישוע. ישוע מלר, אלן ישוע. אני לחלוטין מסכים עם זה, שהעם הפלסטיני הוא המצאה של המאה ה-20. זה עדיין לא אומר שהוא לא קיים. יש עמים... שנמחא כפיים לארי? אז זה חברון שלהם. אבל זה חברון שלהם. יש עמים שלהם. לא, חצי מדינה שלהם. הזהות הערבית הפלסטינית. דרך אגב, אני אחדש פה משהו לצופים. בלד למשל, טוענים שאין פשרה ברעיון, אמר אין עם פלסטיני. אוקיי, נכון. אתה טוען שיש. אין עם פלסטיני. דרך אגב, בלד המנובלים האלה הם בעד... טוב, חברים, עם הפלסטיני הוא המצאה בכלל אומרת אותנו. אבל היום יש, מה לעשות? זה לא קיים. בואו נתקדם. הוא יודע שאין דבר כזה עם פלסטיני. זה זהות לאומית יכולה להתגבש גם בעשרות השנים. גם אני עם קוקוריקו, אז מה? אני לא קמה ונלחמת. את הכי קוקוריקו. אין להם זהות לאומית, מכיוון שאם תראו הרצאות של דוקטור מרדכי קידר ותבינו את החלוקה אצלם, בחורה משכם לא תתחתן עם גבר מיריחו, וגבר מרמלה לא ייתן את הבת שלו למישהו מג'נין, והחלוקה שם היא שבטית לחלוטין. גם אצלנו אתיופי לא התחתן עם קיבוץ זקין. הם מעדיפים סוערות מבתי הכלא. אתה אתיופי אחד שנסעו עם קיבוץ זקין. חברים, חברים, אנחנו מכיר שלוש דוגמאות. גיל בחר, מנהל פורום עוטף ירושלים, תודה רבה לך. אתם עושים גם כן דברים גדולים מאוד ויפהפי למען ארץ ישראל. אתה רוצה להגיד לו את הארץ שלכם? עתידה ירושלים להתפשט עד דמשק. כן, לא, גם לתמוד שלנו לכיוון מערב. משפט, בועז, משפט. בועז, אם לא היה אנשים כאלה כמו וכמו תנועת רגבים וכמו תנועות שעושות את זה, אני באמת מפחדת מה היה קורה. מי היה חושף את האמת הזאת? 04. ערוץ 20. אנחנו פה, זה מערך ביחד. זה עובד יפה יחד, השיתוף פעולה הזה. וזה משפיע, אנחנו מצליחים לעשות דברים ולהזיז. לאט לאט יותר
יותר ויותר. גיל בחר, מאוד מודה לך. תודה רבה, ועכשיו לפינה, לדבר הבא שארי שמאי בעיקר אוהב. זה פינת היום. חלק מהטרור המושתק ב-24 השעות האחרונות. שוטר נפצע מפגיעת בלוק שהשליך ערבי לעבר כוחותינו בממפה שואפת. נזק לאוטובוס אגד מפגיעת אבן ברחוב סולטן סולימן בירושלים. נזק לרכב בפיגוע אבנים שביצעו ערבים סמוך לתחנת הדלק בעלי על כביש 60. נזק לניידת משטרה בפיגוע אבנים בצומת דחיה חיזמה. במהלך 24 השעות האחרונות יראו לפחות 14 פיגועי אבנים. זהו חלק מהטרור המושתק של היום. רגע לפני שנעסוק בזה רק נזכיר, עוד מעט תשמעו, חשיפה ראשונה כאן, מה צהל עושה לחיילים שלנו, מפשיט אותם מהמדים, לוקח להם את הנשק ושולח אותם בכוח לסיורים לימודיים בעיר ערבית בתוך הרשות. הכל שם בניגוד לחוק, יש גם תגובה שהגיעה ממש בדקות האחרונות מצהל, נעסוק גם בזה, אותנו זה מאוד מאוד מרתיח. כחלק מהאג'נדה השמאלנית שצהל מכניס לתוך הצבא שלנו, כדי להשפיע על החיילים שלנו, ובעיקר אתם תראו, בעיקר על הקצינים שלנו, מחנכי הדור הצעיר, חיילים, זה מה שקורה עוד מעט. ארי, כן. דיברת על הסיפור הזה, ואני אשאל אותך דבר אחד קטן, אני לוקח מכאן רק פיגוע אחד כן. של היום. איפה, מה? שוטר שנפצע, לוחם, פעילות של יסם, ובגב, בלוק. בלוק מושלח עליו, זה ניסיון רצח. בית, מה היה? פעילות במה שנקרא ממפי שואפת. בוא נאחל לו רפואה שלמה. כקילומטר משואפת. בקטע עם הריסת בתים? לא, פעילות שהייתה שם היום, זה לא משנה בכלל באיזה קטע, זה היום קרה. בלוק, מטרה היא לרצוח את אותו לוחם, הלוחם הזה נפצע. מילה לא שמענו, לא המשטרה סיפרה לנו על האירוע הזה. אנחנו יכולים לבדוק אותנו, מי שרוצה, שיפנה למשטרה, מאשרים את האירוע הכל. המשטרה לא סיפרה לנו על האירוע הזה. רוב כלי התקשורת לא דיווחו על האירוע הזה, אנחנו דיווחנו עליו מוקדם יותר. אז איך כלי התקשורת האחרים ידעו לא מהמשטרה, אז ידעו? אם הם רואים אצלנו, אז הם יודעים, יכולים לשאול את המשטרה. הבנתי. אנחנו גם מדווחים דברים אחרים שהם רואים אצלנו, והם הולכים לשאול. אבל הם גם לא מעוניינים לשאול. איך זה קורה? הם גם רואים כאן כל ערב את הטרור, והם לא מדווחים עליו. ארי, יענה לך איך זה קורה. לא, מעניין לשמוע. אני יכול, אני, זה נשמע לך הגיוני? אני יכול להבין דוברי משטרה. דוברי המשטרה כנראה עסוקים ביחצון של אלשך. אם אכן, אין אפילו הודעה של דובר המשטרה על זה? כלום, מילה לא יצא. בעיה היא הרבה יותר עמוקה. בוא נוציא את הראש. אולי ננסה להעלות את דובר משטרת ירושלים שם, רוני, שיספר לנו על האירוע, על הלוחם שחטף בלוק. ולא דווח אפילו. בוא נשמע למה המשטרה לא רוצה לדווח לציבור על הסיפור הזה. תקשורת אנחנו יודעים למה משטרה מעין אותנו. בוא, אז יש פה השתקה הרבה יותר גרועה. זה הלך רוח שבו לא רוצים שעם ישראל ידע, ובכלל התקשורת ונבחרי הציבור לא רוצים שידעו שיש טרור, שלא מספרים לנו עליו יום-יום. כביכול, כשאני שואלת, אז אומרים שהתירוצים הם לא ליצור פאניקה בציבור, שלא ידעו, שלא יפחדו. בולשיט. סליחה על המילה הלא פוליטיקלי קורקט שאני אומרת בשידור חי. זה בולשיט מכיוון שזה לא יכול להיות שאתם בוחרים מה להעביר לנו כשזה משרת את האג'נדה השמאלנית בדרך כלל שלכם, אבל אתם בוחרים... לא, המשטרה. אג'נדה השמאלנית של מי? לא, תקשיב, יש פה... של התקשורת. אבל דובר המשטרה לא מעביר. לא כל התקשורת, כן? לא כל התקשורת, ברור. אבל כשדובר המשטרה לא מעביר זה כי אולי, ואני חושבת אולי, כי הוא רגיל לזה שהתקשורת לא תרצה לשדר את זה. או, ואני מפחדת להגיד את זה, אולי זה קורה, שהוא מקבל הוראה מהרבה יותר גבוה, שזה משהו שלא צריך להיות בחוץ. וכשהוא יודע שאין לו חוץ מערוץ 20... ממי? מהשמאלנים ששולטים במדינה? הרי הימין שולט במדינה. לא. אז זה העניין, בואו נשאל. מי? אז אולי הימין, אולי ביבי נתניהו, מאיפה מגיעה ההוראה הזאת מלמעלה? אני לא מתווכח. ביבי נתניהו לא מתעסק בזה, אין לו זמן להתעסק בזה, השמאל השם במספיק דברים, לא צריך לשים את השמאל בכל דבר. בכל דבר הוא נמצא. בכל דבר שקורה במדינת ישראל הוא נמצא. הוא נמצא בבגץ, הוא נמצא בתקשורת, הוא נמצא במוקדי ההון והשלטון, הוא נמצא בשחיתות, הוא נמצא בבירוקרטיה, הוא נמצא בכל דבר רע שקורה במדינת ישראל. איפה בחוסר, אם זה קשה לי להתפקח, איפה בחוסר הדיווח של דובר משטרת ירושלים, את רואה תביעות אצבע של השמאל? רק תגידי לי. אני אגיד לך. תאמיני לי שאני מכיר את משטרת ירושלים מצוין. אחלה אנשים במשטרת ירושלים. התביעות אצבע הם בתקשורת. התקשורת לא מדווחת. אני יותר ממית במית אמר בן גביר. התקשורת לא מדווחת. בואו אני אקח אתכם לאירוע נוסף היום. כן. אירוע נוסף. פרסמנו מוקדם יותר, פרסום ראשון שהיה ב-04-04. חשד שבדואי ניסה לדרוס קצין צהל בשטח האש בצאלים. הקצין אפילו הגיב בירי. ירי לאוויר. כל הסיפור הזה ישרו לנו אותו.
לא שמעתם כלום בתקשורת, שהיה היום כנראה ניסיון דריסה. אגב, אני קורא מה שאומר לי קצין במשטרה, שהוא גם אמר לי, לא דיברתי איתך. אוקיי? תשמע, בבדיקת האירוע שעדיין מתנהל גם ברגעים אלה, זה היה לפני כמה שעות שקיבלתי את התשובה הזאת בתחילת חקירה, בכללי קצין שהבחין בכלי רכב חשודים הגיע על מנת לבדוק אותם, כל זה בשטחי שם של צהילים, טרקטורון הגיע עם חשוד והחל משתולל, הקצין ירה באוויר, החשוד ברח. משטרת לא, ישראל... זה פלילי, זה לא לאומני. שנייה, שנייה. קודם כל זה אירוע שהתחיל כפלילי ואני מסכים איתך ואני אגיד לך גם למה. כי מצאו אצלו אחר כך תחמושת צבאית בטרקמה. בסדר, יפה. מצאו שם עוד דברים. הם נכנסים, גונבים משטחי האש שלנו. פלט החשיש, לא מצאו. שהרמטכ"ל הבטיח לנו, אייזנקוט הבטיח לנו, שהוא נתן אישור לנוהל פתיחה באש על כאלה שחודרים לבסיסים. אז כבר שמנסים לדרוס, אף אחד לא מכחיש אגב את מה שאני אומר כרגע, שמנסים לדרוס קצין היום, קצין שלנו, הקצין מה שהוא מעז לעשות זה רק לראות באוויר על מנת להציל את חייו ואותו מזל, אחד נמלט מהמקום. מזל, דרך אגב, אני חייב להגיד לך משהו. אז יש פה כמה בושות. רגע, בוא, אחד, בוא. הטיפול באירוע הזה מצד הצבא. אחד הרפיסות. השני, משטרת ישראל אפילו לא מדווחת. אפקט לא רדאר. כלום. ויש גם ירי באוויר, זה לא איזה אירוע שעבר ככה מתחת לרדאר. אני רוצה להגיד לך משהו. והשלישי, התקשורת אפילו לא מתעניינת, כי הרי קראו אצלי, ואחד העיתונאים שאל אותי, איכן זה היה? וציפיתי לראות עד עכשיו, אם הוא יעשה משהו עם זה. לא קרה כלום בכלי התקשורת שלו. אולי הוא שאל אותך, כי הוא רצה להגיד לא נכון. הוא רצה לכתוב, אבל כנראה הוא לא קיבל אישור מהעורך שלו. דרך אגב, אני מניח שאחרי שהוא ירה באוויר, אז הוא ברח. אז זה מצוין. לא צריך לראות בבן אדם שהוא יורה באוויר, אפשר לראות באוויר שהוא יברח. בית, אני רוצה להגיד לך משהו. אני לא דורש לך. התפקיד של חייל, אבל אני חייב להגיד לך. התפקיד של חייל, ותסכים איתי, התפקיד של החיילים זה לשמור על אזרחים. נכון. ואם אחד שכנראה, כך הוא חושד, מנסה לדרוס אותו, ולא מצליח, ובורח, חשד שהוא ידרוס מישהו אחר. אז זאת אומרת שהחייל לא עשה את עבודתו. אני עוד בוקר מניע אחרי זה, ואני עכשיו לבוא לבוא. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. מזל שבאותו רגע לא עפו ערבים באוויר, כי היו מספיק מקרים שכוחותינו ירו באוויר ומתו ערבים. אתה יודע שיש ערבים עם כנפיים? לא, אתה הבנת את המשפט הזה עכשיו, כי אני לא אספתי לחבר אותו. בוודאי, איזה שאלה. אני לא הבנתי. יש ערבים עם כנפיים. הרבה פעמים דובר צהל אומר, ירינו באוויר, בסוף מתים ערבים, הכל בסדר. והרבה פעמים קושרים... היית פעם ערבי יף? אני לא, לא ראיתי ערבי יף. אבל הרבה פעמים, אתה יודע מה קורה? הרבה פעמים זה נראה כאילו החיילים שלנו הולכים לא רק עם הידיים קשורות מאחורי הגב, אלא גם עם איזה משהו על העיניים, ואיזה קשר שאומר להם, אל תעזו לעשות ככה וככה. איך אתם תמיד אוהבים לומר לי, אתה באולפן, רגע שנייה, אתה באולפן הממוזג וככה, אותו שוטר, אותו, אמרתי אפילו היום, אותו, כן, בבועה, לא בבועה, זה אותו דבר, בדיוק, זה אותו דבר. עכשיו, אותו שוטר, אותו חייל שהיה שם, הוא קיבל את ההחלטה באותו רגע, האירוע נגמר, הוא קיבל החלטה, או מישהו אחר קיבל עבורו את ההחלטה הזאת, ארי. הוא קיבל את ההחלטה. אתה מבין שאנחנו נמצאים בתקופה מסוכנת? יאללה, חברים, אני צריך כבר הקמול, אני צריך הקמול. תקופה מסוכנת שבה קושרים גם לשוטרים שלנו וגם לחיילים שלנו את הידיים. בוא נוריד קצת ווליום, חבר'ה. קצת ווליום, בוא נוריד. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו לסיפור שלנו מוקדם יותר היום. כן. טוב, אנחנו נמצא איתנו אלעד אומינר על הקו? תושב אופרה? נמצא איתנו על הקו, נכון? כן, נמצא. יופי. אז לפני שנפנה אליך, כי אתה גם עד ראייה, ואני מכיר גם את הסיפור הזה לא מהיום, נתעצבן כאן קצת יחד ומיד נהיה איתך. עוד נתעצבן? כן, כן, מעצבן מרתיח. היום לוחמים של גדוד שמשון, חטיבת כפיר, חטיבה של עזריה. כן. מגיעים ממיניבוס, שימו לב, מלווה ערבי, מדריך ערבי. נו. לכניסה... לעיר רוואבי, רוואבי, נכון? אמרתי נכון. העיר הפלסטינאית החדשה. כן, העיר הערבית החדשה שנבנית שם. בוא נקנה שם דירה. עם אלונה פעם. הלוחמים, החיילים האלה, בהם קצינים. כן. יש שם גם כנראה מגד או משהו כזה, אומרת אנחנו נקבל מהמצל את התגובה. פושטים את המדים, עוברים לאזרחי, חלקם הגיעו כבר ללא מדים, אמרתי שמעת הסיפור כולו. משאירים את כלי הנשק, מכניסים אותם לשיעור חינוך במסגרת צה"ל, שנייה, לתוך העיר הערבית שנמצאת בשטחי הרשות. אני מזכיר, מותר להיכנס לשטחי הרשות רק לפעילות מבצעית. זו עבירה על החוק, ואגב, למי שלא יודע, אני זוכר את העתירה של תנועת רגבים שעסקנו בה, גם הדרך לרוואבי היא לא חוקית. חלק מהדרך על אדמות שאסור בכלל זה. זאת אומרת, צה"ל גם נוסע על אדמות לא חוקיות, על דרך לא חוקית שבנו ערבים. והחיילים שמה רותחים מזעם. עכשיו, אלעד שנמצא איתנו על הקו, שוב ערב טוב. אתה ראית לא פעם אחת, אבל קודם כל בוא תספר לנו מה ראית היום, גם שוחחת עם החיילים בשטח. כן, אז בשעות הבוקר, בשעות 10-11, הגיעה קבוצה גדולה של חיילים,
זה בנועל כבר, אני יודע שאם יש קבוצה גדולה של חיילים, הם גאים לאתרת על אזרחי, חלקם על אזרחי, זה אומר שהם בדרך לרוואבי. זה צריך הכל נקודת מפגש. אז חיילים נמצאים, שואל אותם מה קורה, נוסעים לרוואבי. מעבר לזה דיברתי עם אחד הקצינים שם, מ"פ, הוא אמר שזה כחלק מיום חינוך, לראות עולם או משהו כזה. עכשיו, אני באופן כללי לא אוהב את הסיורים האלה, כי ליישובים היהודים לא עושים כאלה סיורים, אז בטח שלא צריך לעשות את זה לרוואבי. וזה נראה לי די הזוי שחיילים מקבלים שטפת מוח כזאת ברכס ממול, שהוא בעצם כל מה שאנחנו לא צריכים. טוב, אנחנו גם הבנו שיש שם גם מדריך ערבי. הרי הם צריכים... המדריך מצטרף אליהם שם, אני נניח ברוואבי. לאתרת הוא לא הגיע, אבל שם. כן. וזה לא פעם ראשונה שאתה רואה דברים כאלה, אני זוכר גם איזה פוסט שלך בעבר, וגם אז פנינו לצהל בעניין הזה, גם אז אישרו לנו שחיילים נכנסים ללא מדים, ללא נשק לאזור הזה, שאגב אזור מסוכן, צריך לומר את האמת, שטחי הרשות. לא, זה לא היה. כן. טוב, אלעד אומינר, בהחלט מודה לך על הנושא הזה, היום אתה עלית על כך, על הכניסה של החיילים שלנו לתוך השטח הזה, תודה רבה לך. אני חייב להגיד לכם, לפני שנדבר על שתי מילים בעניין האזוי הזה, מה אומרים לנו בצהל? קודם כל בוא נאמר מה אמר לי היום אחד הקצינים וגם חיילים שאנחנו מדברים איתם בנושא הזה. בושה וחרפה שצהל לוקח אותנו לסיור בעיר ערבית בתוך שטח הרשות, לוקחים לנו את הנשק, אנחנו מרגישים ערומים, לא יודעים מהיכן יכולים לתקוף אותנו, אבל בעיקר מה שנאמר לי, זה שהם רוגזים ומתעצבנים על כך שמחדירים אג'נדות שמאל בחיילים שלנו ועושים להם, במקום שעשות להם סיור חינוך, סיור? אולי בכותל או באיזה מקום, לקראת עכשיו הימים הנוראים, לא. לוקחים אותם לעיר ערבית. מה אומר דובר צהל? עכשיו דובר צהל, תגובה דובר צהל שקיבלנו ממש במהלך התוכנית כאן, סיורים לימודיים לקצינים מתקיימים בהתאם לצורך המבצעי ובהמלצת המפקדים בשטח. הסיור המדובר נעשה גם הוא לצורך למידה מבצעית ואושר על ידי כלל הגורמים הרלוונטיים. מה זה מה שזה? תקשיב, שני דברים אני אגיד לך. כן. קודם כל למזלך, דובר צהל איננה יחידה חמושה, אחרת היו צריכים להצמיד לך ביטחון אחרי מה שאתה עושה להם לפעמים. למה דווקא אוהבים אותי שם? בסדר, חיילים, בסדר, אוקיי, אוקיי. בית התגובה הזאת... אני עוזר להם, כי גם הם עצבניים על עצמם, שזה מה שהם צריכים לדברר. התגובה הזאת... אתה יודע... מילא היו אומרים, מדובר בקצינים, מדובר בנשים, רוצים לתת להם להכיר את האחר, הייתי שמח. אבל להגיד שזו הייתה פעילות מבצעית בזמן שלקחו מהם את הנשק? תגיד, הם חושבים שאנחנו אידיוטים? זה בדיוק הנקודה, פשוט הזוי, התגובה גם הזויה. דרך אגב, אני מת לבקר שם, תרגיל לי ביקור שם. ראית איזה עיר יפה, כמה יש לו להיכנס עם נשק. מה זה מתאים לך, לונה פארק, ששם ברוואבי חבל הזמן, אתה נראה לי לא יורד מהגלגל. אגב, אני חייב לומר לכם כאן, והזכרתי כשהוא אמר לי שדובר צהל לא אוהב אותי. כן. אז בסדר, אולי לא אוהבים אותי, אבל אני אספר לך סיפור. כן. אני בספק. אוקיי? לא אישית. לא, אתה זוכר את פרשת דוד הנחלאוי? כן. עם התמונות, פעילות של 04, לקחנו. אחלה דוד. מעל 17 אלף תמונות קיבלנו בתקופה הזאת של חיילים, מכל היחידות, כולל היחידות מסווגות, אוקיי? ואז שהתחילו לדבר איתי בדובר צהל, אז מישהו שם אמר לי, בהתחלה, התמונות הראשונות, אל תעשה מזה עניין, זה קצת, זה לא, למה אתה עושה, למה אתם עושים בלגן, ככה, ממש כך דיברו איתי בדובר צהל, אני מאמין שהם יפנו יאשרו. מה קיבלתי אחרי כמה דקות? שתי תמונות שמזדהים דוד הנחלאוי מדובר צהל. מדובר צהל. זה מפורסם, אפשר למצוא את זה ברשת, שתי תמונות עם הטאג של דובר צהל. גם דובר צהל לא אוהבים את התגובות האלה, אבל זה מה שמקבלים הנחיות לענות לנו. אגב, פנינו באזור 12-1 בצהריים לתגובה, קיבלנו אותה רק עכשיו באזור 9, כי היו צריכים מה להמציא. מה אפשר להגיד על הדבר הזה, שמכניסים חיילים למקום שאסור לישראלי לשעוד בו, כי אם היה נכנסת שם ישראלי, שני יהודים שהיו עוצרים אותו. וגם היה נעצר, וגם כנס, וגם הייתה הודעת משטרה, שישראלי נכנס, והלכו לוציא אותו. אני מתאר לעצמי שיש בתקנות, האוסרות והמתירות את זה, גם איזה סייג שאומר שהמפקד יכול, וזה היה באישור, עזוב אותך. ברור שזה היה באישור, אבל עובדים על כולנו, כן. אנחנו מדברים פה, וגם קצת מתבטחים, זה לא מצחיק, זה הזוי. משהו מסוכן קורה בצהל. תקשיב, בוא, זה לא הגיוני מה שחשפת פה הערב. לא הגיוני שיחידה בצהל תלך למקום, לשכונה ערבית, לשם חינוך, שם הרצאה, מישהו מוכן להסביר לי, מישהו מדובר צהל יכול אולי להגיד לי מה מטרת הסיור? מה היה או אמורים, איזה פעילות מבצעית הייתם יכולים לעשות שם ברוואבי? לקנות בגדים כשהייתה איזה כתבה בערוץ 2 על המותגים שמוכרים ברוואבי? או על הלונה פארק שם? או על הבית קפה, על האספרסו שעושים עם הצורות? מה זה? לקחת חיילי צהל, להוריד אותם מנשקם ומעמדים שלהם ולהכניס אותם לשם, זה לסרס אותם. זה בושה וחרפה שדבר כזה. גם עם נשק וגם עם מדים
זה לא נכון. אז זה בטח קל וחומר. מה קרה לנו? ארי שמאי, תודה רבה לך. אני מאוד מודה לכם לתרות מים. הלצן שלנו מהר. אני מאחל לה בהצלחה בפריימריז בליכוד. אני אגיד משפט אחד, לפי העמדות שלך, עוצמה לישראל מינימום. אבל מאחל לך בהצלחה, תבחרו בה. אני לא אגיב על הדברים. תבחרו בה. ארי שמאי, תודה רבה. תודה שאני אוהב אותך. חולה עליך. חולה, אל תהיה חולה, תהיה בריא, צריכים אותך כאן עוד. למרות שיש כאלה שלא אוהבים שאתה נמצא כאן, תקרא את התגובות. שנה טובה. שנה טובה, ארי שמאי. שנה טובה, פרסומות, ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, מצטרף אלינו עורך הדין איתמר בן גביר. שלום, שלום. שמזמן לא היה כאן, כן, כן. הרבה זמן הייתי בחופשה בישראל, בבית שאן. חברים, איזה כיף, איזה כיף בבית שאן. אין כמו חופשה בישראל, ושם גם יש עתיקות ודברים מעניינים. מדהים, מדהים. אחר כך יגידו שזה שלהם. כן. שלהם, הכל שלהם. גם בשם הם יגיעו, לכל מקום. איפה ארי שיגיד שזה? הלל ביטון רוזן גם מצטרף אלינו. ערב טוב. ערב טוב אנחנו רוצים, חברים, אתן לכם גם תזכורת קטנה, אבל בעיקר לספר לכם מה קורה ברצועת עזה, בארגון הטרור חמאס, בעקבות החשיפה כאן. אתמול חשיפת המסמכים, מסמכי החקירות של נשות חמאס שפתחו פה על הארגון. ידענו על כך שהן נחקרו ונעצרו כבר לפני שבוע, אבל אתמול חשפנו כאן לראשונה מסמכים רשמיים מתוך חדרי החקירות. וכאן הם סיפרו למשטרה, השב"כ, כל הגורמים שחקרו אותם, מי העביר להם את הכספים, מי המעורבים. למעשה הפילו את כל פירמידת חמאס חברון, המקום שכל כך חשוב לארגון הטרור חמאס. ומוקדם יותר היום, אנחנו רק נספר לכם שמלך מאתמול, מלך כל היום, חמאס מעביר מסרים בקבוצות שלו, היום נתנו להם גם את החומר, חמאס מעביר מסרים בקבוצות שלו, אל תאמינו לתחנת הכיבוש, כך הם קראו לזה, לא ראינו את המסמכים, לא ראינו, אז הנה חמאס, הלא יקרים. לפני שעה קלה פרסמנו לכם את המסמכים הללו, אתם יכולים לראות את הכל, וזה נמצא באתר 0404, זרקנו להם את כל המסמכים עם השמות, הורדנו רק את השמות, את שמות החוקרים. אתה לא מבין מה עשית. תמשיכו, להראות להם את זה. אתה לא מבין מה עשית, אתה הרסת. כל המסמכים בערבית, עם שמות הנחקרות, השמות של הנחקרים, השמות של המעורבים, מי העביר את הכסף, מהיכן העביר את הכסף, משפחה מלכלכת על בני המשפחה שלה, חמאס חברון על חמאס. עזה על חברון, סכינים בגב אחד לשני. אגב, אם נראה בהמשך, שמנו להם גם את כל התמונות, את כל השמות, הכל בצורה מסודרת. אז הנה לכם שם בחמאס, גם אנחנו יודעים להיות, איך קוראים לו, ויקיליקס, אז גם אנחנו עשינו להם את זה היום. תשתמשו, תכסחו אחד את השני, תקראו אחד את השני, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים, לסכסך ביניכם ולעשות בלגן. אתם סכסכתם בין עצמכם, אתם השקרנים. גילינו גם, אגב, שיש הטרדות מיניות, היא סיפרה. אחת האנשים, גם מגייסים וגם מטרידים אותה מינית. זה מוסלמים, לא עושים את זה בחמאס. וגם איך עוקבים, השתלו להם בפלאפונים, לפעילים שלהם שהם גייסו, חמאס שתל בפלאפונים תוכנות מעקב, כדי לשמוע מה הם אולי אומרים לישראל, או מה הם עושים דברים. עובדים שם אחד על השני בעיניים, קריסה שלמה של חמאס חברון, יש טלטלה גדולה בחמאס בעזה, כך אנחנו מדווחים, שמענו את זה גם היום מגורמים ברשות האסיר הפלסטיני. להם זה חגיגה, אחד מול השני שם, אנחנו שמחים שזה חגיגה בשבילכם, תמשיכו לחגוג כך אחד על השני, כן. אני רוצה להגיד לך, אני התעוררתי היום בחברון, שאלתי כל כך הרבה צעקות, מכל כך הרבה בתים של השכנים שלי, אישה צורחת על בעלה, ובעל על האישה, ומכות, וכו'. זה אתה אשם בסיפור הזה? איך אתה אוהב להגזים? זה אתה אשם. יאללה, נגיד, נזרום עם זה. אתה יודע, אבל מה? לא זה אמיתי, לא יודע, כן. איך עושים לשטינקר בשלטון החמאס? ובנוסף, מה שהובר כאן, בנוסף מה שהובר כאן, זה שמשוחררי עסקת שליט מעורבים וממשיכים בגל הטרור בצורה מטורפת. הכספים, הטלפונים הסלולריים, נפתח שם צוהר אדיר. הם הבינו בחמאס אתמול לראשונה שאחד שם מערבב את השני בתוך הארגון. ואגב, מנצלים שם את הנשים, ובעיקר, אתם רואים כאן תמונות, אבל בעיקר מנצלים נשים חלשות, ממשפחות חלשות, לא את הנשים שלהם. הם הולכים למסכנים בהמתלה של דת. פעילות דת, כי גם על דת שמה לא צריך לשלם כסף על הפעילות, כי זה דת, אז הם גם מתנדבות. בסופו של דבר הם סיפרו בחקירה, גילינו שהכספים בכלל מחמאס, ולפעילות טרור, ועוד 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 ועוד. הם גם הצטערו, אחר כך אמרו לחוקרים שלנו שהם מצטערות על מה שהם עשו, אבל
הסיפור הזה כאן בעצם חשף את כל חמאס, כאמור בלגן שלם בחמאס. חשף גם איך לשבור את החמאס, חשף שאפשר לפעול נגד החמאס. אני כבר מחכה ומדמיין לעצמי כל מיני שדולות נשים שיתחילו עכשיו לתקוף ולהגיד מה פתאום, מה פתאום עושים להם, למה חוקרים נשים, למה לוקחים נשים. הנה חמאס, תסתכלו בערבית, תראו את החתימה שלה. יש שם את סוזן, את שפה, את דינה, שבעלה חוסל בפיגוע. אתם מכירים את האנשים האלה שגייסתם? הנה החתימות, הנה השמות, הנה הכל. אגב, אתם לא צריכים, אתם יודעים את האמת, אתם לא צריכים שאני אגיד לכם מי חתום. אתם קוראים את החומר, אתם יודעים בדיוק מה עשיתם. אתם מכירים את הכל, אתם יודעים שהכל אמיתי, פתחו עליכם, סיפרו את הכל. אתם עבדתם עליהם, הם החזירו לכם. בחדרי החקירות. זה מה שקורה בארגון הטרור חמאס, חמאס חברון. כך מגדיר את זה, עם גורם ביטחוני בכיר, אחרי מה שחשפנו, אמר לי, חמאס חברון נתפס במערומיו, זו קריסה ומכה קשה בין חמאס חברון לעזה, שחיו יפה יחדיו, והיום בעצם גילו שאחד שם לשני סכינים בגב, משני הצדדים, לא רק אחד, שני הצדדים סכינים, טוב, הם רגילים שם לסכינים, לרצח, אז שיריבו עכשיו בינם לבין עצמם מלל. כן, קודם כל בוא, אז שפוע לחשיפה העיתונאית. אמרתי חמאס וסירי קפצה לי פה, יאללה. מה? סירי, הלו. מה יש להגיד? לא ידענו שאת מכורה ככה, כן. אז באמת שפוע, נראה לי באמת זה אחת החשיפות שהכי תתרום למערכת הביטחונית, בטח בתקופה האחרונה. דבר שני, אני חושב שמדובר פה באיזושהי חותמת. מה שהיה ידוע ודרכי פעולה הבזויים שלהם, באמת קיבלנו פה איזושהי גושפנקה, כמה הארגון הזה הוא בזוי. מעבר לכך, באמת, כמו שגם איתמר וגם מייקן אמרו, כל ההתעללות, בטח שאנשים שם עוברות, ובטח גם שאנשים מסכנים שעוברים, כל הדרכי פעולה, איך שהם מגייסים שם את אנשים, איך שהם יודעים לגעת בנקודות רגישות, בין אם זה דת, בין אם זה מעוטי יכולת כאלה ואחרים, אז כמובן שלא כואב הלב, אבל הדבר הזה הוא בהחלט פה בא ונותן לנו איזושהי נקודה אדומה ואיזשהו משהו ככה בוהק לדעת בדיוק אם יש לנו עסק. אני מאוד מאוד מקווה שגם רשויות החוק אצלנו ובטח כוחות הביטחון ידעו לקחת את החשיפה הזאת ולעשות ממנה איזשהו מטעמים ביטחוניים וידעת לשרת את זה לטובתנו, כי בהחלט מדובר פה במשהו שהוא דרמטי. הנה אנחנו רואים על המסך את המחבלות שידעו, קיבלתם אותן, התמונות האלה חברים מתוך המעצר כאן בארץ, השגנו את התמונות. הצערתי לומר, אני גם לא אוהב לומר את המילה הזאת, ואני גם לא אוהב לומר להם תודה, אבל תודה לרשות האסיר הפלסטיני שרצו לסכסך ועזרו לנו עם חומרים, ואישרו לנו כאן בארץ שהחומרים אותנטיים, כל מי שצריך, כל הגורמים. אלה המחבלות שפתחו על חמאס, פתחו, מה זה פתחו? בלשון העם, אתה יודע, אתה מכיר את זה מהבתי המשפט שאתה, זימרו, כן. זימרו, וכמו שאנחנו מכירים את החמאס, יהיו כמה שלא יכלו לזמר יותר בקרוב, כי אחד שמה השחט את השני. אבל יש כאן עוד נקודה, והנקודה הזאת שאתה הזכרת שמנצלים אותם ופוגעים דווקא בחלשות, ואגב זה לא קשור רק לחמאס חברון ולחמאס עזה, זה קשור בחברה לצערי בהרבה מאוד מקומות במגזר הערבי. שי ססי בורון כתוב לו וסכסכתי מצרים במצרים. נכון, מהמקורות זה... ברוך השם, ברוך השם. אבל צריך להבין את זה, שהצביעות הזאת של כל שדולות הנשים, כל אלה שאנחנו שומעים אותם, על כל מיני זכויות נשים, אין דבר כזה, הם לא נלחמות על זכויות הנשים בחברה הערבית. זה לא מעניין אותם, הם בזות לזה. וזה דוגמה של ניצול של נשים, שאיפה הזעקה? איפה הזעקה של כל ארגוני הנשים? לא תמצא אותה, לא תשמע. לא, הם עסוקות בדברים האחרים, בצד השני. כן. אורי כותב לנו, אני מקווה שפרסמתם את הדוח הזה בערבית. אורי, אם אתה מבין מה כתוב, סימן שזה לא עברית. אז זו ערבית, וזה הדוח. היום פרסמנו להם את הכל בערבית, ציינו שזה חלק מהמסמכים, אבל נתנו להם ככה טעימה. אני מבטיח לכם בקרוב עוד חשיפה גדולה שקשורה בחמאס. בהמשך הדרך, משהו גדול שאנחנו עובדים עליו, הארגון הזה, לפחות כלפי חוץ, ואתם יודעים מה, כלפי פנים, התפורר, מבפנים. מריבות, אנחנו הולכים לסכסך אתכם, כדאי שתחפשו אותי. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, בועז, באמת מדובר פה על פרפורי גסיסה בשלבים מאוד מאוד מתקדמים של ארגון הטרור חמאס. כן, נגיד ההנהגה, כי הם לתקוף אותנו ימשיכו ולראות רקטות הם ימשיכו ובלונים יימשכו, מולנו זה לא סידר לנו זה, אבל זה עושה להם טרור פנימי כבד מאוד, ואני אומר לכם שכבר ביחידת ההסברה, כך הם קוראים לזה של חמאס, בקטע של חברון, כבר התחילו לעבוד מאתמול כדי לנסות לשקם אריסות. יש להם בעיה רצינית, הם גילו שהחברים שיושבים איתם בשולחן מלכלכים עליהם בחדרי החקירות. והאישה שקשורה לשכן,
מלכלכת על השכן ועל דוד שלה. פשוט הזיה מה שקורה שם, אחד פתח על השני באמת, מהחומרים שאני ראיתי, אנחנו מחזיקים מאות עמודים, מאות דפי חקירה, מהחומרים, אני לא זוכר כזה דבר שבחדרי חקירות פשוט שמים את הכל על השולחן ברמה של משפחה, של חברים, של שכנים, של כמויות כסף, של שכים, של מורים, של שופטים, של אנשי תקשורת שהתחברו לחמאס, כאלה של עיתונאים כאילו, כביכול, של מואזינים ומסגדים, הכל מתחבר, יש שם טרור אדיר, אדיר, כל פעם אנחנו אומרים זה קומץ, זה קצת, לא אנחנו אומרים, מי שמנסה ככה להצדיק את היתר, זה פשוט מערכת שלמה שרוצה אותנו, תסלחו לי, בים. זאת האמת, עמוק בים. זה פשוט מערכת שלמה שנמצאת על סף קריסה טוטלית. בדיוק ככה היא נראית. אני חושב שהגיע הזמן שמדינת ישראל, ממשלת ישראל, תשאל את עצמה מי בדיוק הולך להחליף את אותם מחבלים, את אותם טרוריסטים. כי כמו שאת אשף חמאס החליפה, אנחנו צריכים לשאול עצמנו מי יהיה האויב הבא, המרכזי. כי אנחנו יודעים מי האויבים, מי האויב הבא המרכזי, ואיך מתמודדים אותו, ואיך נערכים לזה. לא להיות שעננים ולא להיות אדישים, כי כבר צריך פה להתכונן, ובמלוא המרץ. טוב, אז אפשר להיות לא קשורה לשנייה? אני לא נרגעתי עדיין מה האייטם הקודם. אתה יודע כמה תגובות? אני יודעת שאנחנו מדברים על האייטם נוכחי, והוא חשוב, והוא קריטי, והוא חשיפה, אבל מדברת על חיילים שלקחו אותם לעיר הערבית, לסיור, הורידו להם את המדים. אני לא מצליחה להירגע מזה. התגובות צוערות ברשת. אנשים לא מאמינים שזה נכון? בוא, אז זה דבר כן, אבל הם ראו את תגובת צהל. צהל מאשר שמה שפרסמנו כאן נכון, וגם התגובה של צהל. זה ביזיון. זה לא הזיה אחת גדולה. אני חשבתי שלהביא את מיכאל ספרד לכל מיני שיעורים, זה התחתית של התחתית. או המחבל, המחבל שנתן. מסתבר. זה הרבה יותר גרוע לקחת חיילים, להכניס אותם לעיר ברשות, לא להם מדים. לא להאמין. וזה סיורים, חברים, מאשרים לבצהל, סיורים קבועים. במסגרת שיעורי חינוך. שטיפה. שיעורי חינוך. זה שיעורי חינוך. המדריך הערבי, זה שיעורי החינוך. יש לזה. לא יודע. אתה יודע מה, איתמר, אולי נכתוב מחר איזה מכתב עכשיו, בואו נוציא איזה משהו, ונטפל גם בסיפור הזה. פשוט עזוי, עזוי שזה מה שקורה. תראה, זה שהם לא מתביישים לומר לך, להודות בפניך, זה לא, אבל גם התשובה הייתה טוב. אנחנו חייבים להתקדם עם עוד פרסום ראשון כאן באולפן הפתוח. כשאתה אומר רציתי, פרסום רציתי, ראשון, כן, בועז, אתה מלחיץ אותי כשאתה אומר פרסום ראשון. מרגיז, פרסום אבל אצלך? מרגיז אבל בקטנה, זה נקרא לזה הראש היהודי, לא בקטע של ההמצאות. אוקיי. שימו לב, מועצה מקומית שער הנגב מבקשת כספים בחזרה על תרומות שקיבלו. עכשיו, מה הסיפור? קיבוצים שונים, בהם נחל עוז, ברור חייל, נרעם, כולם בעוטף, הם קיבלו נגררות של כיבוי. בגל הטרור, בעיצומו, זה נמשך גל הטרור אבל של הבלונים, אבל לאחרונה, לפני חודש, במהלך יולי, קיבלו נגררות כדי לטפל בכיבוי. הנגררות הללו, אגב זה גם פורסם, התקבלו כתרומה למועצות המקומיות. קיבלו אותם כתרומה. אוקיי, זה לא מה שאנחנו רואים כזה מסעית כיבוי, אבל הנגררות, הנה, אנחנו רואים, הם קיבלו אותם כתרומה. ואנחנו חושפים כאן לראשונה שהמועצה המקומית שער הנגב, שלחה, אם אנחנו יכולים להראות את זה על המסך, שלחה הודעות דרישה לקיבוצים שהשתמשו בנגררת לשלם. זאת אומרת, הם קיבלו תרומה, הקיבוצים צריכים לשלם. ופנו אלינו גורמים בקיבוצים הללו, בכל הקיבוצים שהזכרנו, בזעם אדיר. גם דפקו אותנו כלכלית, גם אנחנו סובלים מטרור, שורפים לנו את השדות, עוזרים לנו באיזה תרומה קטנה וחשובה, והם מודים על זה, ובסוף מחייבים אותנו לשלם על זה שהשתמשנו בנגררת כיבוי לכבות את השריפות. אבל בירוקרטיה ישראלית תמיד טובה. תשמע את התגובה בעניין, אבל הזיה, לא? מה, זה לא בירוקרטיה. לא? בירוקרטיה, אתה אומר, זה משהו חוקי. כאן אני לא מבין על איזה בסיס חוקי יש להם. הם מקבלים תרומה, אז הם מבקשים מישהו לשלם על התרומה, זה טירוף. ודבר שני, איפה המוסריות כאן? וזה לא ברור כל ההתנהלות הזאת. אני טוב, אתם רוצים לשמוע את התגובה? את התגובה שגם אותה לקח זמן לקבל, אבל הגיבו מהמועצה האזורית שער הנגב נמסר, תשימו לב לתגובה ואחר כך אני אשלים על התגובה הזאת. לא מדובר בתרומה, אלא חלק מתקציב המועצה ליישובים. טרור השריפות החדש דרש ממועצה האזורית שער הנגב להעמיד פתרונות ומיגון רלוונטי לתושביה כמה שיותר מהר. עקב המצב הביטחוני רכשה המועצה לשלושה מיישובי הנגררי כיבוי אש כצורך דחוף ולא תכנון מראש בתקציב המועצה השנתי. לאחרונה פנתה המועצה ליישובים בבקשה לשלם את פער העלויות העומד על 3,000 שקלים
קניית הנגררים ובעקבות כך הפער התקציבי נובע מהצורך האקוטי ביישובים. נגררי כיבוי האש נשארים בחזקת היישובים, לא בחזקת המועצה, והכסף מיועד לסגירה של פער תקציבי בלבד, לא לשם רווח מכל סוג שהוא. אגב, הצגנו את זה לאלה שקיבלו את החשבוניות ובקיבוצים, וענו לנו קשקוש. זו תרומה, התרומה מוכרת. אני גם אגיד לכם יותר מהסיפור הזה, בשעתיים האחרונות אנחנו שומעים שכנראה גם הדרישה לתשלום על התרומה תבוטל. אז סיפורים, סיפורי פוגי, פוגי. פעם אמרתי את זה על בוגי אלון, סיפורי פוגי. כן, אז היה. לגמרי, מסכנים, פשוט מסכנים. אתה יודע, זה אומנם 3,000 שקל, אבל זה מראה את הקטנות, אתה יודע מה? לא מספיק, גם אם הם קנו להם, גם אם הם קנו להם, למה צריכים לשלם הקיבוצים שסבלו? אתה צודק, אבל יש הבדל. בוא נגיד שזה לא תרומה. לא, אבל בוא, יש הבדל. כי אם באמת מדובר כאן בתרומה, כמו שאתה מביא, שזה בסופו של דבר המציאות, אז יש כאן, זה לא רק חוסר מוסריות, זה גם אקט לא חוקי, לא ראוי, לא יפה, וההתנהלות הזאת של המועצות זה מה הם מוצצי דם? סליחה שאני אומר, מה הם ערפדים? מה הם מחפשים? זה אנשים במצוקה שלהם, אנשים בגיבורים שמתגוררים שם. המועצה עושה מספיק כסף, מקבלת מספיק תקציבים. אם זו תרומה, זו שערורים. על הבוער לקחת את ה-3,000 שקל. טוב, חברים, מאי גולן, תודה רבה שהיית איתנו כאן בערב הארוך הזה, שעוד לא מסתיים. פרסומות כרגיל, ואנחנו חוזרים עם עוד סיפורים מעניינים ואפילו מרגשים.